סגנים, גם זה שיחקו את הרם, גם הסגנים, גם רמקול וטוב, אחת אחת, מקווה מאוד שזה בסדר. הרב אליעזר באזור בכל אופן. טוב, רבו ישראל בעזר השם כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. היום הגעתי בזמן, כן, רשום במודעה 11:30, והיום הגעתי בזמן. אני הגעתי בו לפני כבר, ברוך השם, הכל בסדר. עכשיו, דיברו איתי בלוויינים, שזה קצת, יש כאלה שאומרים שזה קצת מאוחר להם. עכשיו, אני, הלוויינים מאוד מעניין אותי כמובן, כן, שזה סיכוי רבים והכל, אבל מה שמעניין אותי זה העיקר זה הציבור שנמצא כאן כמובן, אלה שבאים מהישיבות ושיוצאים עוד מעט, עכשיו בדרך כלל מגיע רבע ל-12, תכף יגיעו כולם, אני אשאל את זה עוד פעם באמצע השיעור, אבל כאילו, אנחנו נעשה כמין שאלון כזה, מה מעדיפים, שיהיה 11 או 11:30, כי יש כאלה שיוצאים בסדר שלישי, ועד שזזים וכולי, אברכים, יש כאלה שהתייאשו באשמה הכי. אתה התחלת את השיעור הזה ביום התחיל בשעה 8:30, כן, בליל שישי 8:30, אחרי שנה זה עבר ל-9. תוך אותו שנה, 9:15, כן, סוף שנה, 20:10, 20:10, 10 מי שזוכר, אתה השתשלו, 10:15, לאט לאט זה הגיע, היום זה 11:30, השתבח שמולד, שבוע שעבר זה כבר התחלנו ב-5:12, אבל היעד, כי הכוונה הנקודה, עכשיו זה עומד על 11:30, וזה כבר כמה שנים יפות, עומד על 11:30, אבל אם בכל אופן רוב הציבור מעדיף ב-11, אני אעשה השתדלות, ככה אני אגיע יותר, למשל, לשם בנתניה, מגיע בכל מיני מקומות, כן, אנשים שזה ליל כאילו מה ש... כמה שיותר חם, מה שנקרא, אבל אם יעדיפו יותר מוקדם, אנחנו בעזר השם נעשה שיגיעו כולם לעשות אותם שאלון, והציבור יחליט, הציבור יאמר את דברו בסייעת הדשמיה. וגם צריכים לשאול את זה, כי יש פה שיעורים גבוהים, הבנתי כאילו שזה... כן? זה מה להגיע, אז כאילו... עבודה, לא עושים שום שאלון, כן, זה... 11:30, אבל נדע, כאן 11:30, בלי לדע... אני אומר רבע לאחד, אולי זה יצא את היצח שככה אני אומר את זה. עד אחד בלי נדר, בסדר? אם אסיים רבע לאחד, כאילו, אז אני צדיק. ואם אחד, אני בסדר. מעל אחד, זה כל שבוע לפי עניינו. ורבות הרב אליעזר. אפילו השתייה לא הגיעה, כן, ועכשיו כן, הכל בסדר. ורב אליעזר, טיפה, אם אפשר טיפה להוסיף לי גובה, טיפה, שאני לא אצטרך לבלוע את הרמקול. טיפה, אם אפשר. בעזר אשר רבו ישראל רוצים להתחיל, יש לנו הרבה עבודה, פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, למה הוא ניגש אליו, ומי בכלל יהודה שניגש אליו, כן? בקיצור רבותיי, פרשת ויגש, פרשה מאוד חזקה, זה הפרשה, אני שמתי לב, אתם יודעים, אני מאוד נהנה, אתם יודעים, בדרך כלל פרשת ויקרא, במדבר, אתה יודע, יש עשרה שמאזינים לסדר, יש עשרה שמאזינים לסדר. זה מטוס אתה לא קרא את זה, כן? אף לי יפוני, קיצור. כן, אתה מבין? זה מטוס, חבל הזמן. אחת, אחת, איי, סי, רב אליעזר, אני איתך. סי, סי, אחת, שתיים, שלוש, אתה שמע, ביי, רבה. לא רבה, כותיובתא, זה היה קשיא. אחת, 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 איי, איי, אחת, סי, סי, אחת. לא ראית אי כל כך, אתה מבטיח? אחת, אחת, איי, איי, סי, אהלן, וסהלן. אחד, אחד, איי, אוי, הנה, זה היה הקול שלי. לא, עכשיו זה חוזר פעם לזה. אחד, אחד, לא, הורדת יותר מדי רבנו, זה שהייתי בן 13. אחד, אחד, איי, סי, אוי, הנה, זה, אז חזרתי לגיל 40. סגור. טוב, בעזר השם, שהכל הגדול לרב אליעזר, רבותיי, הרבה מחיאות כפיים לרב אליעזר. הוא עושה מסירות נפש. הוא גם בא לשיעור ביום שלישי, אולי יש הרבה כאלה שלא יודעים על השיעור ביום שלישי. ביום שלישי, בסביב הקהילה, אני מדבר על נושאים, לא פרשת שבוע. תופס נושא, עכשיו התחלנו נושא שבס, כן, עניינים של שבס וכולי, זה משהו גבוה מעל גבוה. אז מי שרוצה בימי שלישי, 10:30, שם זה קצת יותר מדויק מפה, 10:30 מתחילים, עד שמסיימים, בסייעתא דשמיא, כן, בעזר השם, 10:30, מי שרוצה בקהילה, רחוב אברבנאל 48, בעזר השם יתברך בסייעתא דשמיא. כן, משהו להודיע עוד? לא, לרב, יישר כוח גדול, תודה רבה. של הרפלאצ'י משהו? של הרפלאצ'י? יישר כוח, תודה רבה, יישר כוח, תודה רבה, יישר כוח גדול. טוב, רבו ישראל בעזר השם, אנחנו מתחילים סופית בסייעתא דשמיא, ויגש אליו יהודה. ויגש אליו יהודה, רבו ישראל, יהודה ניגש, מה זה ניגש אליו? מה זאת אומרת? מי שרואה את המדרש, חביבי, זה מדרש של מרוקאים, אחי. מה זה מדרש של מרוקאים? להבדיל, כן? יהודה, חביבי, מקבל את האורות, יוצא לו שערות מהחזה. כמו אצל המרוקאים, אתה יודע, משרשרת שלך, היא פה צומח. אתה יודע, זה כמו אש. רואה את האחר, להבדיל, כן, להבדיל, אין הבדל כשאתה שחייה לא יהיה בלגן. כן, בקיצור, אתה יודע, זה מדרש. יהודה יוצא דם העין, ומביא שהגה, חביבי. אבל שהגה של הסמכות, וואו, פתאום כל המצרים, שומתי, שיקיליתי, סבדו, מבינה, מה קורה? בום, נופלים, נשבע להם השיניים, שתבח שמולה, אתה יודע, רופא שיניים היה מבסוט שם, חבל הזמן, אתה יודע, פעם את אחד, הגיע למגרש כדורגל, והוא עומד שם ביציע, בטריבונה, וצועק, יאללה מכבי, תנו להם בשיניים, יאללה מכבי, בשיניים. אחרי 5 דקות הוא צועק, יאללה הפועל, תנו להם בשיניים, יאללה הפועל, תנו להם בשיניים. אחד אמר, בוא נהיה חונדול, אתה מכבי או הפועל? הוא אומר, לא זה ולא זה, אני רופא שיניים, אחי. כן, כן, אז יהיה הרבה עבודה, אם יתנו להם אלה בשיניים ואלה בשיניים, יהיה הרבה קלינטורה. הקיצור, עבודה, שימו לב טוב, אז הוא צועק, שיניים, שיניים. עבודה, יהודה הביא צעקה, חביבי, כל המצרים,
שבורים על השיניים, פרעו נפל מהליכון, פרעו הרי גמד, כן, היה לו כיסא עם הליכון ביחד, ואף לו הטיטוט, והטינו קטן, כן, חבל, אף לו הפמפרס, פרעו נפל, חבל, איזה שעגה, מה זה שעגה, צריכים להבינו מה הולך כאן, יבוי, צ'יצ'ו, ירני, תראה מה הולך כאן, כבר, פחד עודים, עבודיי, יוסף הצדיק, סליחה שאני עושה את זה ככה באמירה של הזה, אני פשוט מוריד את החומש לימינו, שנקרא ככה, שיכנס טוב לעצמות, יוסף, איך אומרים בלשון החוב, כן, להבדיל, גם לא היה, כמו נגיד לשון הגמרא, קטלה קניה באגמה. זה משפט שגם ברחוב זה יפה, שמע אחי, לא קטלה קניה. בקיצור כזה, שמע, אפשר להכניס את זה לרחוב. בקיצור רבותיי, ישראל עובדים על זה עכשיו. בקיצור רבותיי, שימו להם תורה, מה, שמע, אני מהמדרש, מספר שגם יוסף לא היה כזה קטלה קניה. אמר לו יוסף, מה, אתה בא איתי ככה בקטע של המצרים, שיניים בלגן? יוסף אמר לה, עמד ליד עמוד, עמוד גדול, עשה עוזר, כזה זה, זה פתאום טבעי בעיטה, פעם, גד גידוי ניגודנו, העמוד נהיה כמו הסוף של הקרונפלקס. תגידו את הסוף של הקרונפלקס? הוא הכי טעים דרך אגב. זה מה שמשרים לי אחר הצעות, אני מלחם את עצמי כאילו. תגידו, רבותיי, פירר את העמוד. יהודה מסתכל עליו, וואו, I can't believe. תראה מה הולך פה, וואו. רבותיי, יוסף פירק את ה... ואז הם אמרו, תשמע, תשמע, גם בקטע של מנשה ואפרים, מנשה הביא לו בומבת שמול שמעון דגנת. אמרו, חביבי, זה מכה של בית אבא. זה מכה של... אני לא חושב שזה גם מסר גדול, דרך אגב, מה זה מכה של בית אבא? שזה מסר גדול. אתם יודעים, בדרך כלל אמר לי פעם, מישהו חכם, בחיים אל תעשה עסקים משפחה. בחיים. למה? משפחה לא נעים לך לריב איתם. ובסוף אתה מותח, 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 מותח. ואז חביבי זה לא ריב, זה מה שנקרא ביידיש, נהיה חרבה ודרבה, נהיה בלגן שלהם, לכן אל תריב משפחה, אל תעשה עסקים משפחה. למה? כי מכה של בית אבא זה כואב, מכה של בית אבא, שמקבלים מכה מאח, מדוד, מחבר, זה מכה הכי כואבת שיש. אומרים שפעם אחת העץ, העץ הקרש, הלך פעם אחת לפחח, הוא מגיע לפחח, והוא שומע את הברזל צועק, הרי מה עושה הפחח? לוקח את הפטיש ודופק על הברזל, והוא שומע את הברזל צועק, וואו, וואו, הברזל שואל, וואו, וואו. אמרו לו, העץ, הקרש, בוא נאחי, מה אתה בפניקה? וואה, וואה. אתה יודע מה עושים לעני בבני ברק? אתה יודע מה עושים לעני בבני ברק? חבל על הזמן, כשמגיע סוכות, פרקים אותי. סוכות חזוני, שאתה יודע, כשלדעים עושים סוכה, זה עם כל הגשמק, אתה יודע, בפרוע בריסק, אתה יודע, אתה פאפר, יש כזית, בום, אתה יודע, כן, פרקים את הסוכה, חבל על הזמן. שיהיה קרה, אמרת לך, איזה בריסקר אחד שהוא שרף את אשתו, בגלל שהיה לה פאה, והוא חשש שיהיה בסיס לעבודה זורר, אז לכן הוא ככה שרף אותה לגמרי. וגיצור, שיש עבודה זרה בפאות, כאילו שרף מדין בסיס דבר אסור, הוא שרף אותה. וגיצור, איזה אחד בפרשת זכור, הוא קפץ מהגג, היה לו צד שהוא המולק. וגיצור, רבי יצא להמשיך הלאה, אתה יודע, יש להם הרבה חומרו, והנה, שימו לב טוב, שימו לב טוב. אמר לו, מה אתה בוחד, תגידי? מה, וואה, וואה, וואה? אמר, אתה עושים לו בסוכות, קוראים אותי, חבר אחר לדבן. לגמרי. טוב, בגיצור, מראה, ברבותיי, שימו לב טוב. אז אמר לו, חביבי, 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 אתה תשווה אותי אליך? אתה עץ, קרש. אתה מקבל מכות מהברזל, זה לא אחיך. זה לא אחיך, זה לא משפחה. אני ברזל, מקבל מהברזל, זה אחי. מכה של בית אבא זה כואב, זה לא סתם. יניס אותו לדון הבום, נכנס בפנים, קדימה. גד גידוד יקודנו, יאללה, ישועות, הצלחות, כנס. המצב נהיה חם. פתאום עם כל המצב החם, פתאום יוסף בוכה. ולא יכול יוסף להתאפק. ככה אתה רואה בריאון, כאילו, גד גידוד יקודנו, פאפא! כאילו, איך זה עולה? כאילו, אני גם קשה לי להדגים את זה, כן? כאילו, איך זה עובד? אבל אדם בא, כאילו, בלכה מאוד, יש בדיחה מפורסמת, אחד, הר אדם, הר בעל עשר ברום עשרה. היה גבוה, גדול, והיה משהו, היה לו שרשרת של חי, פה צומח, בראש דומה, משהו מפחיד. שיקור, נכנס כל פעם לבר, צועק, תביא לי בירה או ש... הוא מסכן, דחליל, הוא של הבר נקני קטן, אומר, כך, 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 אחי, בלי, למה אתה בלחץ, למה אתה בלחץ לעצבים, כך, בבקשה, פעם סירבתי לך, הוא גלת שאוף רייר, כל יום מגיע, מגיע כל יום בבא בערב, תביא לי בירה או ש... כך, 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 בגלל טוב, תביא לי בירה או ש... כך, כך. תשמע, הוא קולד, אחי, זה לא עסק. תביא לי בירה או ש... או ש... תשמע, ייגמר פה כל הדם. שאלת חבר שלו, מה עושים? אמר לו, מה זה מה עושים? קרא לי איגור. אמר לו, סקיוז מי? מי זה איגור? אמר לו, איגור? מי זה איגור? מי לא מכיר את איגור? הוא נכנס בפתח, נהיה חושך. ענק! אמר, טוב, תקרא לי איגור. בא איגור, כן. מישהו קורא אותי? אני, מישהו קורא אותי, אני בא. רגע, אתה בא או בא? מה זה משנה? בא, בא, זה אני. זה לא בדיחה, זה באמת היה לי ככה, כן. אז אחד דיבר איתי רוסי, חבור, הוא בא לארץ חנטרי.
אז הוא התחיל לדבר איתי, אני בא, הולך, הולכת, בא, וזה כאילו, אתה יודע, עברית שפה נהדר. אתה יודע, עברית שפה נהדר. אמרתי, שמע, אומר לי, מה זה משנה, הולך, הולכת, זה אני, כאילו, העיקר אני בא, מה אכפת לי עם זה, כמו זכר, אהבתי את היציאה שהביא לי, מה שתקתי. וגיצור, מה זה משנה, הולך, הולכת, זה אני פה, לא? וגיצור, נמשיך הלאה. קראו לי איגור, איגור אמר, מה, what is the problems? אמרו לו, problems, יש פה איזה אחד, תביא לי בירה אושה. הוא אומר, הכל בסדר. בגבור, אני לא אומר, אני גובה חד פעמי, וודקה חד פעמי, לא צריך הוראת קבע. הוא בא עם הוראת קבע, חד פעמי, וודקה, יש עוד. טוב, רבותיי, הוא מגיע. עכשיו הוא אמר לו, יש לך דלפק? דלפקת? אמר לו, דלפקת. מה זה דלפקת? אני קרוב משפחה שאשתו הולך הנסעה, לא רוסייה, לא משנה, זה הולך הנסעה, איזה ידע, שלא יחשוב שזה ביזיון להיר, אתה ידע, כי זה באמת לא קשור. היא באה, היא באה אולי ארץ תורלת, היא אומרת לנהג מולית, נהג, תעשה פה פרסק. תעשה כאן בבקשה פרסק, ואז היא אומרה לאמא שלי, אם את יכולה לקנות לי מהבקולת, שמפו ומרקח. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, בקיצור, מורה, מתי שימו לב טוב. אז בקיצור, אומר, יש לך דלפקט? אומר, כן, יש דלפקט, יש. אני נכנסת בדלפקט, ושם אני יושב, ונכנסת, יושב, מה זה משנה? זה אני, כאילו, אני נכנס בפנים. אני נכנס בפנים, אומר, אל תדאג, יבוא זה, יבוא דודי, אחי צעדיו, ישו, אל תדאג. רבותיי, ההוא מגיע, הוא לא יודע מה יש מתחת, הוא לא מכיר את איגור, הוא עדיין לא הכיר את איגור, שתבח שמולת, ההוא מגיע, ואיגור מתחת. הוא צועק, תביא לי בירה אושה, פתאום איגור בא, הוא שימה! הוא אומר לו, ספרייט, גינלי, שוקו, אני משלם, אתה יודע, אני משלם, אל תרתחת או נזריע, הכל בסדר, הכל בסדר, איי איי איי. זה מובן, זה מובן, הנה הגיע המשלוח של דבר שמולה, נראה כאילו את האוגרים ביחד, כאילו באת עם כלום, אחי, אתה יודע. איזה חזק, בוא שירו אותך במצלמה, בוא שירו אותך גם בלוויין, שידעו על מה אני מדבר. יופי, יופי, כל הכבוד. איזה רק חסר שוב ששמע לך משהו, ולאט לאט לאט לאט, קח את הזמן. אה, לא, אתה לא לוקח לי כלום היום? אתה יכול לקחת, הרב נחצ'קוב. לא קוראים לו נחצ'קוב, זה שם חיבה. שם חיבה נחצ'קוב. טוב, בקיצור, עבודה אני ממשיך הלאה. בקיצור, זה מובן, בא זה, כאילו, בבדיחה, אתה מבין את זה חבל הזמן, אבל ביוסף הצדיק, מה זה, חביבי, נותן בעיטה לה, מה הולך פה? באמת, עסק לא מובן, חבר'ה, באמת, זה מובן, אתה יודע, יש פה מעצב, יש פה מלחמות, בלגן, היה בלגן, מה זה בלגן, אתה יודע, דם יוצא מהעין, זה שם ישמור והפחיד, זה מפחיד, מפחיד, שערות, שערות מה, כאילו, זה לא, יש לו מרוקאים שיש להם כאילו שרשרת של חי, והשערות יוצאות, אתה יודע, ככה מהשרשרת. פה זה יצא מהחולצה, אחי, ניקב את החולצה. בויה, אתה מבין, זה בלגן שלם, אתה יודע, עכשיו יהודה לא היה, יש כאלה, יש להם שרשרת ויש לו השערות, כאילו זה סוודר טבעי. יהודה זה משהו פנימי כזה נכנס, זה כאילו ברזל, זה לא סער, זה ברזל, זה פחד פרדים. סיפרתי לכם, אז אחד שהלך לחתונה של חבר'ה צעירים, הוא אומר לזה שלידו, יו, איזה חתן, חבר'ה צעירים, איזה חתן שעיר, איזה חתן מכוער, איזה שעיר. הוא אומר לו, תתבייש לזה שלידו, תתבייש לך, זה לא החתן, זו הכלה. וזו הבת שלי, אומר, סליחה, לא ידעתי שאתה אבא של הקהל, אומר, אני לא אבא שלה, אני אמא שלה. בקיצור, רבותיי, נמשיך הלאה. שימו לב טוב, שימו לב טוב. טוב, רבותיי, בלגן שלהם, יהודה יוצא לו סבס, פחד, פתאום יוצא בוכה, מה הולך? אני אתחיל מאורחיים הקדוש, אורחיים הקדוש אומר, ויגש אליו, איי, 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 רבותיי, היה פה משהו מיוחד, מה היה פה משהו מיוחד? תשמעו, ויגש אליו, מה זה ויגש אליו? אומר, יהודה הבין שהוא לא יכול לעשות בצדיק, הוא הבין שהוא לא יכול לעשות בצדיק, הוא לא יכול. מה הוא עשה? והגש אליו, הוא אומר, הוא ניגש לאור, תהיה סיפור ידוע לאחד האדמו"רים, שבבית כנסת מישהו רואה איזה מויסר אחד, והאדמו"ר הזה לא היה אחת מאיש, לא פחד מאיש, דיבר על המויסר הזה, בקיצור, דיבר עליו, עשה לו, מה זה פולסא דנורא בבית הכנסת, סילק אותו. הוא אמר, חכה, אני אטפל בך כבוד רב, תפוס לך עוד. לא בחד הרב נסע בכרכרה, הגיע אותו אחד, הגבאים שקשקים, כי הוא היה גם רעלימה, גבאים שקשקים. הוא אמר להם, לא לפרט רב, יש עוד. רבותיי, איכשהו ככה, זה הגיע מויסר, איכשהו הגיע לרב, היא באה עם סכין, איכשהו הגיע לרב, התחיל לבכות כבוד הרב, מחילה, תמחל, על חטא שחטאנו לפניך, אבי, ביזיון, תסלח, על חטא שחטאנו לך בגאווה ובוז, תמחול, על חטא שחטאנו לפניך, תמחול. טוב, הלך,
אמרו לו, כבודו רב, איך זה ככה עשית? אמר פשוט מאוד, שהוא ירד מהזה, הבנתי שהוא בא להרוג אותנו. ואז הכנסתי בלב שלי, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, אני אוהב אותו, אני אוהב אותו, כמה שהוא חונדול, אני אוהב אותו, אוהב אותו, אוהב אותו, אוהב אותו, כן, בארגזים, אבל אוהב אותו, אוהב אותו, חבל על הזמן, אוהב, זה עבד, זה עבד. יש קבלה, ככה אמר חיים ולא, שנפים בן אדם, יש עליו איזה קפדה או משהו כזה, ומישהו רב איתו, שמו, זה יסוד אמיתי, וזה בדוק מנושא, חבר'ה, שמישהו רב איתו, ולא מצליח, לא מצליח להתפס איתו. אתה בא מכה סליחה, בן אדם לא מוכל, לא מוכל לך. לא מוכל לך, לא מוכל. מה זה לא מוכל? לא מוכל, לא יעשור שום דבר, לא מוכל. יואו, אתה אומר, ריבונו של עולם, עובר עוד כיפור, ועוד כיפור, והבן אדם לא מוכל. רבותיי, שמעו מה אומר רב חיים וולוז'ין, וזה בדוק בנושא. אומר רב חיים וולוז'ין, אם אתה תכניס בלב שאתה אוהב אותו, תמחה לך. שנאמר, כמו שאמרה זה, עד שוף חמת אחי, מה אמרה לרבקה, אמרה לעשו, ליעקב, תלך לאחי לבן, לחשוב לחרן, ועד שוף חמת אחיך, מה כתוב? ממך. אומר רב חיים וולוז'ין, ברגע שאתה תאהב את עשו, הוא כבר אוהב אותך בכל יום. ולכן כל הפרשה שהם נפגשו שם, יש לך אחי, יש לי רב, אחי, הכל, אחי, אחי, מי שם נכנס למושג, אחי, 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 אתה יודע, מה נכנס למושג? ולמה? אוהב, אוהב, אוהב. אומר הרב חיים הקדוש, ויגש אליו יהודה, איי, איי, איי. אומר הרב חיים הקדוש, ויגש אליו, הוא הכניס את אהבתו בליבו. גם על ויגש אליו, זה קל לזכור, לאו בארמית זה אהבה, הוא אהב אותו, אהב, ויגש אליו, אהב אותו, חבל הזמן, השתבח שמולד, רבותיי, זה, הרב חיים הקדוש, אפשר, אפשר בשניות לרקר בן אדם. איך? בלשון יפה, בלשון יפה. ממש בקצרה, יש פה מסר גדול דרך אגב, זה מסר חשוב מאוד בפרט לחבר'ה שהתחתנו בעזר השם יתברך, והחבר'ה שכבר נשואים זה גם מסר גדול, וגם בכלל בבית, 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 גם בחברה, בישיבה. אתם יודעים, כל דבר בן אדם יכול להשיג בעצבים, ויכול להשיג גם בנועם. אתה יכול להשיג את זה בעצבים וגם בנועם. אותו דבר. שאלה איך אתה משיג את זה. הנה כתוב שם אצל משה רבנו, שמשה רבנו כתוב שדיברו עליו ציפורה, כן, דיברו עליו מרים ואהרון דיברו משה רבנו, משהו פרש מציפורה. מה, רק משה דיבר השם, גם בנו דיבר השם. כן, מה? שואל התוספות בהומס, אני לא מבין. מה זה רק? מה? אלוקים הסכים איתו. אלוקים הסכים איתו. מה אמר לקודש ברוך הוא, ואתה פעם עומדים עדית? זאת אומרת, טוב מאוד שפרשת מהאישה, כי אתה מדבר כל הזמן איתי, אתה לא מתאים שתהיה כביכול נשוי ואז כביכול, טוב שפרשת מהאישה. ככה, שואל התוספות, כאילו, מה רצו מרים ואהרון למשה רבנו? הרי הקודש ברוך הוא הסכים משה רבנו. חבוד, אם אפשר טיפה להיכנס יותר קדימה, חבר'ה, הגיע, הגיע עוד. חבר'ה, השיעור מתחיל ב-11 וחצי, לא לאחר. איזה כיף, זה פעם ראשונה שאני לא איחרתי, אז אני מרגיש טוב. טוב, אני ממשיך, רבו יסי. אז בקיצור, כך שואל התספס, מה רוצים מרים ואהרון ומשה רבנו? הרי הקודש ברוך הסכים על ידו. אומר התספס, הייתה להם טענה של הגמרא במסכת מכות דף י', בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. מי מוליך אותו? מי מוליך אותו, חבר'ה? מי מוליך אותו? שמע היה יפה מאוד, המרש"א כותב, אם אתם צודקים זה אפשר, המרש"א כותב, מוליכים אותו, זה מלאכים. איזה מלאכים? מלאכים שהוא ברא מהמצוות שלו. אדם קם בבוקר, אומר, ריבונו של עולם, משתוקק אני אליך. ריבונו של עולם, לדבר גלויות, איזה כיף בעולמך לחיות, אה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. כאדם קם בבוקר, איך שהוא לא מלך, מה אומר לנו רבנו הקה? מה שלום הרב? איך הולך? הנה הכיסא, בבקשה. צריך להיות רוששים, להעמיד דור של אור, להעמיד דור של קופיק, זה חשוב, זה זה זה. אבל אתה שגם ביטאים נהנים החיים, יפה מול חיים, חיים טובים שולם. הלאה. זה ליטאי חבר, ככה צריך להיות ליטאי. שיר הלאה חבר, שיר הלאה. אה, שלא, לא שמע. לא, לא, גם טוב. כל טוב, כולם בסדר. לא, חס ושולם, חס ושולם, זה שנה בפירש, זה נגיד, חבל על זה. בקיצור, שימו לב, רבו יסי, שימו לב טוב. הלאה, אנחנו פה, הרעיון זה כולם ביחד, זה הרעיון. דרך אגב, יש בבית שמש, סיפר לי מישהו, יש לוויין, שלנו בלוויין, של איזה אישי פה של השיעור, ליטאים, ספרדים, חסידים, בחדר כזה, חצי מפה, אפילו רבע מפה,
והם מגיעים כל יום שישי. פעם אחת לא היה לוויין, הם עשו זיץ, חביבי. הליטאים, החסידים, הספרדים. רבע חסידי, רבע ליטאי, רבע חסידי, רבע ספרדי. כאילו, התחילו להסיר חסידי, כולם התבקעו דש, אחרי זה היה ליטאי, כאילו, כולם בחו, ואחרי זה, כאילו, הספרדי עשו מקאמים, ואז האשכנזים הלכו הביתה, כאילו, אתה עשו אליו, אבל היה צוחק. אבל היה יפה, היה מאוד יפה. אתה יודע, אשכנזים קשה לשמוע את המקאמים, כאילו, מה זה הדבר הזה? מה זה מואזין? מה זה מלח מים? מה זה הדבר הזה? לא מבינים מה זה, אתה יודע. באמת זה נשמע מואזין, כן, אבל זה יפה. כן, אמרו שזה היה של הלווים. דעתי זה לשון נורא ללווים. בקיצור, נמשיך הלאה. אבל צוחק, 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 צוחק. בקיצור, שימו לב, טוב, לא, באמת יפה. אני אוהב גם לשמוע, חמש דקות. בקיצור, נמשיך. אני אחרי את הכל הומור כאלה שלא היה מאמינה שאני באמת מתכוון לזה, כן? בקיצור, שלא יוציא עליי חבוש על פצ'קבין. חילה, למה ככה דיברת עלינו? בקיצור, אחרי השירים שאתה שר יותר טוב, כן? דרך אגב, גם הספרדים לא מבינים מה קורה לשירים של אשכנזים. כאילו, דקה בואו אלגן למשל שיר אשכנזי. אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, תראה כמה מילים. אוי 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 שבס, כאוי דש, ותראה את המזמון הזה דופי. אוי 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 שבס, זה חבל על הזמן. זה כמה מילים, חבל על הזמן, שמר, זה שיר גאון, כאילו, גם החרוזים, כאילו, שבס ושבס, זה אותו חזור. עכשיו, הקטע זה גם אותו גימטריה, זה חבל על הזמן, מילה פלאים, שתבח שם לעד, אומרים מה קורה כאן? אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, לא שומע, נו, אוי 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 שבס קוידש, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס קוידש, אוי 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 שבס, אוי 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 שבס קוידש. יש עוד פזמון, יותר גבוה, כן, קיצור, לא, בקיצור, רבי סי, אש, אש, אז אני ממשיך הלאה, טוב, בקיצור, בקיצור, אני, השאלה שלך, שמעת כל לשון, אני אסלח את מום. השאלה שלי הייתה, מה פתאום אתה התחיל, בעצבים, מדרש המפורסם, יצא בחולצה, ויוסף מביא ביתה לארון, יעת הזה של הקונפלקס, כאילו, בלגן שלם. כאילו, אני עושה לו, כאילו זה כתוב בספורנו, זה כאילו, כל זה המחשות שלי, כאילו, אני מסביר לך את זה, כאילו זה כתוב פורש, כאילו, לא, השרה כתוב, אבל הקרומפלקס לא כתוב. אולי זה כתוב בעלון שלי, ויכול להגיד. טוב, בקיצור, אבוי סי. אז פה שאלה גדולה, שאלה שלי שאלת. אתה יודע, חרבה, הודרבה, צ'ורטי שגילתי, סורדום, בורדום. הייתי בקלום. אל תנסו להבין מה אמרתי, אני גם לא מבין. ופתאום יוסף בוכה. אז מה, ארוחיים הקדוש? והיגש אליו, הוא ניגש לליבו. ניגש לליבו, זאת אומרת, ניגש אליו, אני אוהב אותו. ואז אמרתי את הרב חיים וולוז'ין שאומר, עד ראש, עד שוב חמת אחיך ממך, שברגע שהבן אדם בעצמו יוציא מהלב שלו את השנאה לבן אדם, הבן אדם גם יסלח לו ואוהב אותו. ממך, הכל תלוי בך. ככה, ואז הבאתי, בפורט מפורסם, הרב דסטר מביא את זה, והוא אומר בתוספות, כן? תוספות בעבור מס אומר, שלמה מרים ואהרון דיברו על משה רבנו, הרי משה רבנו השכינה דיברה איתו, והקדוש ברוך הסכים על ידו. התשובה היא, הבעיה הייתה בדרך שאדם רוצה ללך במוליכים אותו, תראו איזה יופי. משה רבנו בחר בדרך של פרישות, והקדוש ברוך הוא הסכים על הדרך, בצדיק. אומר התייסבס, אבל הוא יוכל לבחור להיות לא פרוש. עם משפחה, עם האישה והילדים, וגם להיות נביא השם, גם. הטענה הייתה, בדרך שאדם רוצה ללך, במוליכים אותו. זאת אומרת, יש פה טענה גדולה, שאז אני רוצה לפתוח, שבדרך שאדם רוצה ללך, במוליכים אותו, ואני אסביר את הדברים שלי לאט לאט, רבו ישראל תבין אותו. אבל קודם כל, והגש עליו יהודה, רבו ישראל, אני רוצה ללכת על היסוד הגדול, שאתם יודעים, יוסף הצדיק בסוף אחרי כל הבלגן, נפגש עם האחים שלו, ועושה להם את הבלגנים וכולי, וידוע שהחפץ חיים, אני יוסף, עוד אבי חי, חפץ חיים מהבוכה, שכמה שאלות יש לנו על ההשגחה, גם הם אלה מלא שאלות. הוא שם את כל האחים, הבחור כבחירתו, והציר כצירתו. אני אומר, אבויה, מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא קולט? את כל הסודות שלהם הוא יודע. מה קורה לבן אדם? מה קורה לבן אדם? הייתה לו יוסף, הנהגה פילית, אבל ברגע שהוא אמר להם, אני יוסף, עכשיו הבנו איך הוא יודע עכשיו. כל ירד. אומר החופץ חיים על התורה הידוע, אני אומר את זה, כולם מכירים את החופץ חיים הזה, אני רוצה להמשיך את זה הלאה. אומר החופץ חיים, יש הרבה אנשים שיש להם שאלות, למה ככה, למה אין לי שידוך, מה קורה ריבונו של עולם, למה לא רוצים אותי, אני כזה חתיך. כל המכוערים בישיבה התחתנו, יש כאלה שלהם כבר ילדים דור שני לקיור, קופים מהלכים גם בבני ברק, ואני, אנה אני בא, ואני הקטן, השפל שבכולם, עומד כאן, נחלם, עומד כאן, נרגש ונדהם. בקיצור, חילה, ברח לי השיר, חילה מהדירן. בקיצור, רבותיי, למה, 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 למה ההורים שלי ככה,
למה אמא שלי בכיתה טיפולית בגיל 5? למה אבא שלי לא מבין עניין? למה אבא שלי תקוע? למה הוא עושה לי בושות עד אנשים? למה באיזשהו בא לישיבה, אני בורח, שהוא בא לישיבה, יש כאלה הורים? הרב יצחק יוסף אמר, יש מצווה שההורים יבואו לישיבה. אני זוכר, מרן אבא, לפני למעלה, 2,000 שנה, הגיע לבקר אותו בישיבה. לא היה לפני בריאת העולם, כבר היה באזור של נוח. הגיע מרן וגם נוח, הגיעו ביחד. נוח ביקר את שם, ואבא ביקר אותי. אני זוכר, מרן אבא היה מגיע לבדוק, זה יפה שאבא מגיע לישיבה. אבל יש הורים, עדיף שלא יגיעו לישיבה. למה? הם תקועים בראש, אין להם הרבה שכל. הורים בעייתיים. רב גלזר קורא לזה שרוטים. לכן אני אומר, שעדיף שלא יגיעו, ככה אמר רב ישראל? למה רב גלזר שרוטים? זה אני מוסיף. זו שפה של המערכת, אמר המעתיק, כאילו אמר המעתיק, הוא אמר השרות, וגיד, לא משנה, זה כאילו אני, וגיד, זו, אבל לא משנה, הוא אמר שיש הורים עדיף שלא יבואו, אבל הוא בא עושה בושות, עושה בושות! ולפעמים יש בחור מעמד בחברה, פתאום בא אבא שלו, אתה יודע, בא לכם עם אופניים חשמליות, וסוודר מתקופת הבן איש חי, אתה יודע, אפור, אתה יודע, שאפילו הבן איש חי אמר שמה, זה לא מודרני, אפילו הבן איש חי אמר שמה, זה גם בעיה ללבוש את זה, אתה מפחיד את החבר, אתה יודע, זה בעיה למידה. הוא בא לך, אתה יודע, זקן ככה, מפוזר כזה עם קסקסים, אתה יודע, עושה אבצ'י על הראש ישיבה, אף לא יודע, על המשקפיים. אנשים בלי תרבות, חבל, בלי תרבות, ואחרי הבאתי תפוח, ככה אני... בישיבה שלי, הגיע איזה אבא של אחד החברים, שהייתי בחור, כן? הוא בא לדבר עם הרב מויאל, זה היה זה, הוא בא לדבר, הוא מדבר בוכל תפוח, אבל לא, לגבי הבן, אז מה אתה אומר? אז מה אתה אומר? אתה יודע, הוא בורח, אז מה אתה אומר? אוכל דבוע רשת, קיצור, ריבונו של עולם, למה אני, למה ככה נפלתי ריבונו של עולם, אמא כזאת, אבא כזה, למה, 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 אתם יודעים מה קורה בסוף? מה שקורה בסוף, אתה מגיע למעלה אחרי 20 שנה עם תכריכים של אדידס, עולה למעלה, עולה למעלה, יש מארגן עם זה, בסדר, בסדר, איפור, כל השידורים, הכל תקתק, כן, תראה למעלה, אביבי, נגמר הסיפור. עד אלוקים אומר לך, אני אלוקים, עד צ'יצ'ו. במכה אחת, הכל מובן. מהרובץ חיים, יוסף אמר, אני יוסף, הכל מובן. אלוקים יגיד, אני אלוקים. אז מה שסבלת בכיתה כך וכך, ומה שההורים, ולמה ככה, ולמה ככה, ולמה ככה, רבותיי, אין מה לבכות בעולם הזה. איך אמר הרב, על שם דוגמה שאני אומר, אין זמן לבכות בעולם, אין זמן, יש לך זמן לבכות. אני מפעם בחור ישיבות, אלה שסובלים במשפחה, יש להם בעיות במשפחה, האמא לא מתפקדת, אבא לא מתפקד, האמא ואבא לא מתפקדים כבר שנים, אבא טוען שהאמא לא מתפקדת, והאמא טוען שהוא לא מתפקד, לא מתפקדים כמו הורים. תגיד לי, מה זה קשור? אתה זכית לדעת, זכית לשבת מול גמרא, יישרף העולם. איך אמר בן איש חי, לפעמים אדם חושב, כתוב בגמרא שם בפ"א, במציע, שאם אדם יש לו 3 דורות בתירא, יזכה שזה יד עולם, לא יאמרו שהוא בירה, ביזר חם, ביזר זכה, אמר אלוהים אתה מדבר. כיוון שאדם לומד תורה, בנו לומד תורה, בן בנו לעולם. אומר בן איש חי, מה יעשה אדם שאבא שלו לומד תורה? הוא אומר, תתחיל אתה את השושלת. אומר בן איש חי, תתחיל אתה, אתה תתחיל את השושלת, יש לו משהו מולד. פשוט מאוד, אין זמן לבכות, אין זמן לבכות, להתבכיין. ויש כאלה שפשוט אוהבים להתבכיין. אני לא, בלי הרבה בלגן. לפני כמה חודשים טובים, ממש כזה, איזה בחור שהיה לו איזה בעיה רצינית ביותר, ויש יהודי מאוד צדיק, גם הוא מקובל גדול, והוא לא עושה רעש בזה שהוא מקובל גדול, ופועל ניסים ופועל ישועות, לא מכיר אותו, פועל ישועות, ואני, אני, אתה יודע, אנחנו לא מיסטיקה ודורי גאל, אנחנו בני תורה, לא כזה, אתם יודעים כמה בדיחות יש לכל המקובלים האלה, כן? אבל יש כאלה שהם אמיתיים ביותר, עכשיו לא אני זה שבודק אותם, פשוט ראיתי בחוש, קודם כל הבן אדם, אוי ואת השם, לומד בלי סוף, כל הזמן בהצמדה, ויראת שמיים ואהבת ישראל, ויש לו דברים פועלים. הגיע אליי איזה בחור עם בעיה קשה מאוד, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, שלחתי אותו לרב. שלחתי אותו לרב. זה היה... בעשרת ימי תשובה. הרב אמר לו, תשמע טוב, הבעיה היא בעיה, אתה תצא מזה. איך? תאמין שתצא מזה, אני תמיד פעיל בעזרת השם ברבי מגיע כיפור, אתה תצא מזה. עכשיו אני יודע שאנשים מדברים איתו, אבל אחרי שהם מדברים הוא יושב ובוכה עליהם. פעם האדמור מקפיטנץ', קפיטנץ', אני אומר, טוב, איך? תגיד לכל רם שפעם אחת אני יודע שיש פדיחה אחת ולא אלף פדיחות. קפיטנץ'. קפיטשניץ', זהו. קפיטניץ', זהו. קפיטניץ', זהו. קפיטניץ', זהו. סגור. האדמור מ... קפיטשניץ'. קפיטשניץ', סגור. קפיטשניץ'.
שקפית של אלית ושקפית שניץ. הנומי, אותו אחד שדיברנו עליו. ההוא, הנומי כפית שניץ. עדיין אני ככה. הנומי כפית שניץ. יותר חזק. אז יום אחד הגיע לאישה, אמרה לו, הרב, אני רוצה להתאבד. לא אמת, למה קרה? אין לי ילדים. אם הרב לא מבטיח לי שיהיה לי ילדים, אני מתאבדת. זה פשוט משמור. אני פעם אחת נפגשתי עם הרב מאיר שלמה, הצדיק, אם אתם זוכרים אותו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה מטפל בנשמות, חבל הזמן, כן? חוץ מהתלמידים הצדיקים שכולם מכירים אותם, יש לו גם הוא... כל הסגנונות של הציבור, מהגבוהים ביותר ועד הנמוכים ביותר, הוא טיפל בהם. היה לו שיעורים יפהפיים, היה לו חיוך, איך הוא היה צוחק, הצחוק היה נותן חיות, חבל הזמן. הוא פעם אחת אמר לי, הוא שינה לי גם פאזה, דרך אגב, בדרשות. יום אחד הוא אמר לי, הרב גלייזר, אם אתה עומד בדרשה ואתה מרגיש שאתה נותן מוסר לאנשים, ואתה כאילו מעליהם ונותן מוסר, חפש לך מקצוע אחר. אתה צריך לדעת שאתה מחזק עם כולם. הוא שינה לי את כל הכיוונים בחיים, שינה לי את הכיוון בכלל! אתם זוכרים את הדרשות שהתחלנו כאן ביבי עומר, חבל הזמן. היה לי כזה קול, הייתי רק צועק עולם. כן, חבל הזמן. אש! הוא אמר, באהבה, בנועם, באהבה, תקרב, באהבה, באהבה. הייתי השבוע, איפה הייתי השבוע, איפה הייתי השבוע? הייתי, יש רב זביחי בתל אביב, צדיק, מתוק בדבש. והוא עשה, הוא לקח את הקהילה שלו בתל אביב לירושלים. והזמין אותי להרצאה. באיזה, יש שם באיזה אולם, ואני באולם נתתי הרצאה. סיימנו, הגיע מנחה בערבית, הלכתי לטפל בבית של מרן הרב עובדיה. אבל הוא בעצמו, רב זביחי, שימש את מרן שאני מגבש שנים, הוא אמר לי, שפעם אחת מרן היה באיזה כנס, ולפניו דיבר איזה דרשן אחד, ודיבר בחרב וחנית. דיבר חביבי, סקילה, שריפה, הרג וחנק. טוב, דיבר על שבת, זה היה כנס על שבת, ודיבר על שבת, פשוח, אש. מרן הגיע, אומר לי, מחילה מכבוד הרב גלייזר, מרן היה סטנדאפיסט, אומר. מרן, שמשמור, לא עבדי, כן? מרן היה לו חוש הומור, הוא אומר, מה שהציבור מכיר מהיאסטים, וכאילו זה בקטנה, הוא היה שימש את הרב כמעט 40 שנה. הוא אומר, מרן, לא היה קטע שהוא לא מכניס הומור. ואז מרן דיבר על שבת, הביא להם משלים, הנה, הצחיק אותם קצת וזה, ואז הכניס את המסר. הוא אומר, כולם כמעט קיבלו שבת. שהרב דיבר איתם ככה באהבה, אותו מסרים, אותם מסרים, וגם דיבר על העונש, אבל הכל ביפה באהבה. הוא אומר, שהם הגיעו לרכב, הוא אמר שחבל, הדרך של האהבה היא הרבה יותר פשוטה מהדרך של הסכינים, והרבה יותר מועילה גם מהדרך של הזה. אז בקיצור, אני חוזר לרב בן שלמה, יום אחד, התקשר אליו יהודי, אמר לה, הרב, יום שישי, אה? אדמור, אדמור, קפית שניץ, כן, אני איזה, אני עדיין באדמור מקפית שניץ. תרשום לי את זה, אני אעבוד על זה בבית. תגור. יש לי שמות שאני בכלל לא אומר, אתה יודע, אמרתי לכם פעם, האשכנזים יש להם את הקטע, כאילו, גם על קופסאות של הפרווה, לא כתוב פרווה, כתוב פרוויה. שמונה יהודים, ארבע ה', עוד פעם שתי יהודים, א' ה', איך זה קשור? אחי, לא בא אליך, הוא לא רוצה. לא רוצה לאכול, אחי. פרוויה, מה מולה, כן? וגם, אתה יודע, בדת מנצ'סטר, מנצ'סטר, אין מקום בסוכריה, אתה יודע, רק אותיות. יש יותר אותיות מאשר סוכריה. קיצור, נמשיך הלאה. פעם אחת הרב עובדיה הגיע לבית מדרש החסידים בסדרה שלישית, במנחה של שבת. אז הבעל כהן, ויהיה מרשם אל מוישי. עובדיה תפס את הבעל כהן, אמר לו, כפרה עליך, איפה כתוב בו מוישי? כתוב משה, מחילה. איפה מוישי? כן, זה עוד הרב עובדיה, זה הרב מזוז בכלל, אבל החסיד הזה היה נמצא בעולם אחר. שיהיה הלאה. אמרתי עוד כאילו הביא אותה כמו שקרה בתפארת, הרב מזוז זה בגבול בקטע של ה... מה אתה צחוק? הוא טוען הרב מזוז שהאותיות, מה זה אתה מביא מספרים? שהאותיות יבואו לדון את האדם? למה לא, הגית אותי כמו שצריך. אנחנו שיחים על החפץ חיים, שאתה אמרו, אמר שלא, שהישראלים זורמים, הוא אמר, ישראלים, אבל... ישראלים זורמים, א', עין, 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 אפשר להסתכלו בסימן נ"ג שם, כן? חז"ל שקורא לאלפין, עינין, עין אלפין, אנחנו זורמים, כן? לא מדברים ככה בשפת היום, כן? אבל הם בכיסא רחמים, גם בשפת היום, גם בזה, זה הכי יפה, נכנס להם גם בשפה של זה. הוא בא למכולת, מחילה, מחילה, יש בו מרגרינה, יפה מאוד, ומחילה, אפשר בבקשה את התבנית של הביצים? את הדחים, חבל, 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 רק בכיסא רחמים, זה מספר אחד. הייתי בקמפ של, זה לא קמפ, זה קמפ בתוך הישיבה, כן? הייתי שם, ואמרתי להם על הקדיש, אתה יודע מה קרה לרבים שלו, יש את הכיסא רחמים שלו, את הקדיש, כאילו, וקרה משיכה.
פוגרה, כאילו אתה יודע, תסמינים של קורונה, אתה יודע, מה קרה לרמים שם, אתה יודע, את הרמים, רק הם מבינים טוב, אתה יודע, את זה, ושם אמרתי, יש לי בדיחה מיוחדת בשבילכם, זו בדיחה שזה צריך להבין אותה, אמרתי להם, בואו נראה אם תבינו אותה, כיסא חיים, בארץ לא הרבה מבינים אותה, כיסא חיים בטוח הבינו, נכנס אחד לכיסא רחמים באמצע תפילת 18, והיה מישהו אמר לו, פיסנט, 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 כוונה, כאילו כל מסוד, פססט, פיסנט. כיסא, אתם עכשיו, כאילו, אחרי שהסברתי לכם שוטשטיין, כן, הם בלי שוטשטיין, ישר אליהם, הבינו מה זה פססט, כאילו, זה מעשה שהיה, בקיצור, להמשיך הלאה. הבוא ישראל משיך הלאה. אז הרב מאיר שלמה התקשר אליו מישהו ביום שישי. אמר לו, הרב, אני רוצה להתאבד. תשמעו מה זה גאונות שבאמה. אמר לו, אני מסכים איתך, אבל לא עכשיו ביום שישי. אמר, למה הרב אומר יש בלגן עם הנשמות עכשיו? עולים, יורדים, יש מלא פקקים. תגיד לו לא להתאבד, תגיד, מה לא להתאבד, מה? אתה מתאבד? לא עכשיו. יש מלא פקקים. טוב, הוא נרגע, הרב שלמה, הוא רץ אליו, דיבר איתו, החייה אותו. חוזר לאדמו"ר מקפיצניץ. אמר לו הרב, אם אין לי ילדים, אני מתאבד את השנה. 21 שנה. 21 שנה. אמר לאדמו"ר מקפיצניץ. אני לא פוחד, אומר את זה מתוך מלא, כן? אמר לה, יהיה! הגבאי הסתכל עליו. פוסן דרסה, קרסן, תחנת 21 שנה. אמר לו, פוסן קרסן, סתום את הפה. יהיה! יהיה, צ'יצ'ו. יצא החוצה, אמר לו, רבי, מה, אתה רואה בעליונים? אמר לו, מה פתאום, איזה עליונים? אמר לו, מה? מה, אתה רוצה שאישה תמות? אני עכשיו הולך לבכות עליה כמה ימים. ולהגיד לבורא עולם, אתה רוצה שהיא תמות, למה אתה רוצה לחיות? היא תמות, היא תתאבד, אני מרגיש שהיא יכולה לעשות את זה. אני אבכה ואבכה, עד שאלוקים יגיד שיהיה לילדים. וככה היה, וככה היה. ככה היה. אז זה הצדיק הזה שאני שלחתי את המחות שכזה אליו. ככה הצדיק הזה מוסר נפש בתפילות על הבעיה עליו. מה זה, אם נכנס מישהו ללב שלו, מוסר עליו נפש. אה? אתה, מה אתה צריך? שידוך? לא, עדיין לא, הוא היה לו בגלל שזה קשה. אתה יכול להיות שטוב לך בינתיים, שזה טוב לך שאין שידוך בינתיים, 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 שני בינתיים. הקרוקס צריך להתרגל בינתיים, הקרוקס לא רגיל לאקלים שיש עוד מישהו בבית, בינתיים בקטע, חכה לאט לאט, כאילו חור חור בקרוקס, אי אפשר לדעת, יצאו לאט לאט שישמעו אותך, כן? לאט לאט. טוב, שימו לב טוב. בעזר השם, ישועת רק חובה רבה, שיפרה ככה. ישוע. בקיצור, נמשיך הלאה. רבותיי, הוא אמר לי הרב, שהוא התפלא עליו, הוא אומר, בנעילה, אני מרגיש שהיהודי בעצמו לא רוצה לצאת מהבעיה שלו. אתם מבינים מה אני אומר? לפעמים יש בחורים שהוא מרחם על עצמו, הוא כבר נהן, הוא לא שם לב, לא בכוונה. יש לו צרה, יש לו בעיה, אבל הוא כבר, יאללה! הוא בורח לבעיה, אני מסכן, אני מסכן, לא? למה לא? אני מסכן, לא? אני מסכן, לא? אני רוצה לחדד לכם את הנקודה שתבינו מה אני מתכוון. הרב ניסים פרץ, זכר צדיק קדוש וברכה, איש האלוקים. שאמרתי כמה פעמים שהרבי מיללוב לא היה לוחץ ידיים לאנשים רק עם כפפה. בודדים האנשים שהיה מוריד את הכפפה, אחד מהם זה הרב ניסים פרץ. שהיה עבר לפניו, היה מוריד את הכפפה, לוחץ לו יד. למה? כל זה בגלל קדושת הברית. מי שקדוש בברית, הוא היה לוחץ לו יד. פעם אחת עבר איזה אחד, תגיד לו צ'אבס, עם הכפפה, הוא אמר איזה סירחון הבן אדם הזה, עם הכפפה הרגשתי את הטומאה שלו בעיניים. עם הכפפה ביד, הרגשתי את הטומאה שלו. היה מרגיש הרבי מנלו. וכשהגיע הרב ניסים פרץ, מוריד את הכפפה, נתן לו יד. למה הרב לא בא לעצרת? הוא אומר, אני אגיד לכם למה היא לא באה, אני אגיד לכם למה הוא לא בא. אם אני אבוא, ברור שזה יהיה יותר התעוררות, ואני גם בעצמי אדבר, ויהיה יותר בחיות. אומר, אבל מה יהיה? אם אני אבוא, אני ארגיש שאני חולה. תראה, כולם מתפעלים עליי, עצרת בשבילי. ואז כשאני רוצה לקום חצות בלילה, אני צריך להגיד לי, שמע, אתה נוח עוד חצי שעה, אתה חולה. אתה אומר לחולה, אתה חולה. שלא יבוא רחמים על עצמי שאני חולה, לא בא לעצרת. אפילו שזה יותר התעוררות, לא יבוא. לא בא, תראה, בלי, בלי. זה לפעמים בן אדם נכנס לקטע, אחרי זה, אני מסכן, מה? מסכן. נו, ומה? לא, אני מסכן, מה? ומה? לא, נו, אתה רואה שאני ככה, אתה רואה? שלחה לי איזה אישה אחת, זה פקס. ואני כתבתי לה תשובה, זה צריך לצאת בשוט. דרך אגב, בשוט בהדפסה, מי שאלה ששאלו, היה זה בעלגן עם הנייר, ברוך שמסתדר, מקווה מאוד שבשבועות הקרובים, בשוט יצא לאור. זה כתוב התשובה הזאת, פשוט שלחתי את הספר להסכמה, למורי ורבי רב חיים רבי, הוא נהנה מהתשובה הזאת. ואני אומר, איזה יפה כתב את התשובה. ככה צריכים לשתום מצוין, לא מאוד.
זה בקיצור, תמיד יש לו, הוא באקטואליה בשאלות ובתשובות, יש, ובפרט, אתה יודע, אפילו בעלי תשובה שואלים שאלות, הרב, אני אצל חמתי, ושיהיו בריאים, לא שומרים שם מצוות. לא שומרים מצוות. והוא לא, וגם לא אוכל את ההכשר הזה, את ההכשר אחר. הוא מספר, הוא אומר לי, יוני, שמן, שלח אותי אליי, לא אותי אליי. ניתנו לו כזה בומבה לבנים, גאוותן, מה הם אוכלים? הם אוכלים טרפות, תגיד דברי תורה, תשאיר, תנגן, תפסיק עם השטויות, קדימה, מותיר לך את החשק הזה להתעצבן, אין, הכל טוב, הכל מצוין. שום מה היה. אישה שלחה לי כבוד רב, ואני עושה לי בלגן. לקח לי את הכסף, היה להם ירושה, הוא לקח את הירושה. אני עובד את היחידה המפרנסת, הוא לא עובד, לא עוסק, לא עובד, לא לומד, קיצור, חיים שלי מרים, קיצור. ניסיון קשה. שלחתי לה, זה הכל תלוי לפי ההשראה של אותו רגע, כן? שלחתי לה. מישהו מפריע לך לאכול? מה זה קישור לאכול עכשיו? עוד תסתכלו בבקשה. דוס איזנס קפה. דלישס. אתם יודעים מה הפעולה הזאת? כמה אנשים מתחננים לעשות את הפעולה הזאת? עכשיו בבית חולים בזונדות, מחוברים למכשירים? זה פשוט חיים, אתה יודע, אברך דופק איזה 16 כאלה ביום. כאילו, סליחה, בסדר א'. לא מעריכים. לא מעריכים. אמר לי אחד שאיבד את הטעם בקורונה, אמר לי, התחלתי להעריך כל ביס. אומר, היה אוכל סחוג של איתו משהו. ופתאום חוזר הטעם, וואו. יש! יש! מה? חזר לי קצת, יש! הרגשתי את הגרגירי. תודה עשרה, מישהו מפריע לך לשתות? לא. לא. לא, אבל בא לי, לקר לי את הכסף. אבל אתה נס קפה, יש נס קפה? יש. קפה, לא קפה, בואה. יש גם לחם, כן, יש גם ילדים. יש רגליים, יש ידיים. אתה אומר, לבחורי ישיבה אני אומר, יש תורה. שישרף העולם, אחי. יש תורה, יש לך הכל. יש תורה, יש לך הכל. אמא שלי ככה, דודה שלי ככה, יש לך תורה. מורנו רב פריש, הצדיק בירושלים, הבת שלו התארסה, הראשונה התארסה עם חתן צדיק בתולדות אהרון. הייתה הלוויה של הרב ווזנר, תשעיני עיני, ואז היה שם את ה... שדרסו על שניים, נפטרו שם, נכון? אחד מהם זה החתן. ואני לא יודע אם אתם יודעים אצל החסידים איך זה עובד. אצל החסידים עושים פגישה 5 דקות. פעם שאלת הרב פריש 5 דקות, מה אפשר לדבר ב5 דקות? הוא הבין ממני, כאילו כמה כבר אפשר לדבר. אז הוא אומר לי, חיזוקים באמונה. כאילו, הבחור בא, שולי מולכם, עברו מביני, טרחת אני מוסיק לך, זה טרחת, זה ראשי, כן, זה טיסת. יש כוח. יש טוב. יצא הבחור, אתה רוצה אותה? כן, נקבה. בחורה כן, פוס אינטרס זכר? כן. בחורה זה בסדר? לא. לא צריך משהו יותר מדי? לא, לא. אחרי שנה, אסור להזכיר לו, אתה זוכר, כן? האם הלבן, אתה לא רואה אותה, לא תראו אותה כל אחד, אולי יש לה את הווילון של, יש לה את הווילון של החלות של וישניץ. יש לה את הווילון של החלות הענק. זה היה בחלות של וישניץ, זה וילון, כן? החלות של וישניץ, זוכרים את החלות של וישניץ, כן? אי אפשר לסגור את זה, כן? וזה בקיצור. רבותיי, זוכרים, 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 אני אמשיך הלאה. קיצור, רבותיי, אמשיך הלאה. בקיצור, ואז מתחתנים, עכשיו גם היא צדקת. אמא, בואי איתי, מה בואי איתי, חופה? לא בואי איתי, אני מתבייש. זה לא כמו ספרדי, אחותי. בלי פאות, אה? למה, כי אני שורף, אחותי. זה מוגישה ראשונה, זה היה ספרדי, אתה חפשי. אני מרניסט, אחותי. רואה פאה בבית, שורף, אחותי, שורף. זה ספרדי. גם ליטאים, כן? בלי כיסוי ראש, אה? בגלל, צוחק, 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 צוחק! הלאה. שיח הלאה. גם בוחרים. בלי חלבי, כן? שלט יום אחד חלבי. כותב את זה בכתובה. אין חלבי פה. אין חלבי, רק בשר. רק בשר! טוב. שיחה לה. רבותיי, אני חוזר לקטע הרציני רגע.
והוא נפטר. עכשיו, מה שקורה, הבחור הוא צדיק, אבל גם הקלה צדקת, אבל היא הולכת לעזרת נשים, והיא רואה אותו, כאילו, הוא לא רואה אותה, היא רואה אותו מעזרת נשים, וזה החתן שלה. וקרה מה שקרה, צער גדול היה שם, צער גדול. אני בעצמי הייתי בדימונה, באותו חול המועד פסח. והתבאשתי להתקשר לרב, לשאול אותו מה קורה, והכל בסדר. כשסיימתי שם בדימונה, התקשרתי אליו. הוא עונה לי רגיל, שואלו, גדמורי, אבל מה קורה עם ה... אבל כן, השם יעזור, השם יעזור, תשבוכי, דיבורים באמונה. אמרתי, טוב, אמרתי לו, הרב בסדר, ברוך השם הרב. אתה קורא באמונה. אבל מה עם ה... מה עם האיש השקוע? מה עם הבת? תשמעו משפט שהוא אמר לי. זה קשה לה, וזה יהיה קשה לה. אבל היא תסתדר, יש לה את הקודש ברוך הוא. זה כזה פשוט, אבל כל כך נכנס לי, זה קשה, בטח, אבל מי נתן את זה? הקודש ברוך הוא, זה קשה, היא תתמודד, יש את הקודש ברוך הוא. אני אומר את זה לבחורים, זה תראה איזה אסון, השם ישמור. מה אכפת לך עם אבא שלך, מה הוא אבא שלך, קיבלו אותך לישיבה הזאת, לא הזאת, סטנדר, אותו סטנדר, הגמרא, תגמרא, תגיד, למה, בישיבה שלך מלמדים קוראן? לא, כל החיים חלמתי להיכנס ל... יש כאלה חלמו ונכנסו, ושם התגלגלו. בכל ישיבה יש בית שימוש. ויש מקלות כאלה שמנקים שם את הזה, ויש כאלה בחורים כאלה שמנקים איפה שיש אייפונים, בסמארטים, איפה שיש צהריים שם. קירים את אלה, איפה שיש בעיות, תורא את הפרצוף שלו שם. יש כאלה עדינים, איפה שיש סעודות הוא שם, יש כאלה, יש כאלה אנשים, כל הסעודה הוא נמצא. תמיד הוא גם בשורה הראשונה. שלא יעבור אליו בורק אז אחד בלי איזה ביקורת. בסדר. מה שנקרא... סעודות, מה שנקרא, שר הממונה על הרוחות, כאילו על הרוחות, כן? בסדר. אבל, גם בישיבות טובות יש היום בלגן. חמר לזה משגיח אחד באיזה קמפ השנה? רב, גלזר. אתה יודע, פה זה ישיבה טובה, אתה יודע. אז אל תדבר על סמארטפונים. אבל תזכיר את הסמארטפונים. אתה נותן לי דוגמה איך עושים את זה. תשמע, גם אני לא מצליח לעשות את זה, כאילו. אל תדבר ודבר. אבל תראה! חייבת גביים עד עכשיו הוא ידבק, חייבת. זה כבר... זה כבר מראה. אבל תראה! צריך לדבר. לדור כזה. שום משהו, עוד רגע. אבל לא תזכיר את זה. תשמע, אתה חייב למקד אותי. או שזה סאטמר או מזרחי. או שזה בוחרי או חלבי. תמקד אותי, אחי. אני רוצה להמשיך, אבל קיבלתי עצמי לא לדבר על עדות. בקיצור. יש איזה עיר של קמצנים. בלי עדות. אני פשוט שומע קשר לעדות, כן? שהיה שם פיגוע. מה הפיגוע היה? מישהו קרא שם שטר של 200 שקל. היה הרוג אחד ו-200 פגועי חרדה. זה חדש, חדש, חדש וחזק. טוב, נמשיך הלאה. אני ממשיך, אמרו לי זה. איך עושים את זה? איך אני עושה את זה? למדת אהבה זה. תדבר מלמעלה. אומרת, כן, שמת לי במה, אני מלמעלה, הם למדת, אבל כאילו... אומר, הבנת אותי, נו. אמרתי, האמת, לא, אני אנסה. מה שאני בא להגיד לכם, שזה יש בכל מקום. גם בשבעות אבות. למה אתה נדבק לחבר'ה הביתיים בקדימה? לא, יצר הרע. מה אתה אומר? לא שמעתי עליו. תשמע, זה חידוש, איפה הוא גר יצרה? כאילו, לא שמעתי. יצרה, מה אפשר לעשות? יצרה, כאילו, יצרה. כאילו, אמר שם קדוש, כאילו. הוא אוכל את הזדים, כאילו, אין אלוקים מצפץ. תגיד לי, אחד חונדול, מה זה יצרה? באנו לעולם להילחם, מה זה יצרה? לא, מה אני אעשה? עכשיו, סלומה, אתה מחפש את זה. הוא יצרה, ומגיע אותו יצרה, נגמר. יצרה. הרב חיים רבי מורי ורבי אמר, לא לעשות לאנשים שבאים מטרת כללות או דברים כאלה, אל תעשה להם. למה? הם מרגישים טוב עם זה. בסדר, עושים עבירות, מטרת כללות, עושים זה, מטרת כללות, מלח מים, מלח שום בצל, אבר קדברה, איצ'ה כדענה, איש דענה, הוא בן אור. אני חוזר למסר, ותכף נתחיל את הדרשה בעזרת השם. מה אכפת לך? אמרתי לה, מה בא לך עושה? תגידי, מישהו מפריע לך לאכול, לשתות, תפילות, יש לך ילדים, אני מהקיים. ככה הרבה ישראלים על הבוחרים. עכשיו בואו נראה את כל זה, את כל זה מקופל, וספר צדיק.
שבוע שעבר דיברנו, יצא מהבור, מצב רוח, דיברנו שבוע שעבר אש. אבל רבותיי, שיוסף הצדיק יפגש עם אחים, אומר למשפט, אני יוסף! עוד אביך היה תחוף יצחק, כמו שם הדרם, אני יוסף, כל התשובות. שיגיע הקודש ברוך הוא יגיד, אני השם, הגמרא, חגיגה, דפי עמוד ב', מוכרת, אוי לנו מימדינו, מה יוסף הקטן שבשבטים, לא יאכלו אחיו, לענות אותו. בקיץ האחרון, אפילו זה היה אלול אפילו יכול להיות, הלכתי לחתונה של הבת של הרב דני עזר, ממש בשניות הלכתי. הגעתי לשם, בחנייה, אתה יודע, הרב דני עזר הוא מחזיר את כל העולם בתשובה. אז יש גם חבר'ה שבאים שממש בהתחלה של התשובה. אתה יודע, כיפה, משרשרת של חי, אתה יודע, שרירי, אתה יודע, קעקוע של סבתא שלו. יצא איזה אחד מהרכב, דיבר עם החבר שלו בסמארטפון. הוא בא להגיד לו, נו איפה אתה? נו מה אתה לא מגיע? יא חתיכת, יא, יא. בא להביא קללה, יא! פתאום הוא ראה אותי. יא! יא השם אביונך! יא בן תורה, יא צדיק! יא! עכשיו הוא ראה אותי, הוא ראה אותי כנצרי, זה קטע, זה קטע, זה קטע, הוא לא יודע מה לעשות, הוא התחיל לצחוק מהבושות. אמרתי לו, אוי לנו מיום הדין. ומה הרב גלזר החביב שברבנים? בלי זקן, ספק רב, ספק כומר, ספק קוסם. לא יכלו אחיו לענות אותו כי התביישו מפניו. אם היית רואה את הרב דניאל זר אחי, היית מת! מה אמרת? מה זה שונל? אם זה היה הרב יוספי? בעוון, לזות שפתיי. בחורי ישראל מתים, אה? תגיד אותה שראית אותי אחי. עשיתי לך כאילו, הנחה אני אעשה לך עוד כאילו. שאני מדרק הפרצוף. רבותיי, אני יוסף. איי, איי, חולה כמו יוסף. אני יוסף, חביבי, אני יוסף. זה הפשט של החופץ חיים. פשט, ליטאי חזק. יש עוד פשט. יש פשט של בן אדם לחברו. אני יוסף. אחיכם, השם מכרתם אותי מצרים, אומר השפת אמת, אומר השפת אמת, ברור, אני יוסף אחיכם, זה אותו אחד שמכרו מצרים, כאילו, אני יוסף אחיכם, לא יודעת, שמכרתם אותי מצרים, הוא זה הוא, לא? אז מה פשט? אומר, אני אגיד לך את השפת אמת, אחרי זה כתב סופר ואחרי זה נעבור למסר שלנו, קל, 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 היום השיעור מאוד קל. אומר החתם סופר, אומר השפת אמת, תאמינו לי, ככה מסביר החתם סופר ברוך חיים הקדוש, שניהם, השפת אמת ברוך חיים הקדוש. אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרים, אז ברוך חיים הקדוש אומר, כמו שהייתי איתכם, שאהבתי אתכם אחיכם, גם שמכרתם אותי מצרים, אהבתי אתכם לרגע אחד, לא נפלתי באהבה אליכם. ברוך חיים הקדוש ככה אומר, הרב הקדוש מקוידינוב, הוא ראה את האורחיים הקדוש הזה, והוא אמר, איזה קדוש האורחיים הקדוש. אם עלה בליבו לפרש כזה פירוש, כנראה שהוא חס בדרגות האלה. רבותיי, איזה פחד פחדים. זורקים אותו לבור. לא, אני מתחלף. שקט. יוסף שקט. יש בייס דין. ככה אמר רב ניסן. רוצים להרוג אותך. אז חלילה, כן? יש בייס דין, מה זה חזור אליי? הם פסקו עליו במיטה? בואו פה. הקרבים ג'ונם, נחשים, בא בלב שלי חלף. בורס הרבונים, תמות. אם אתה חי, תהיה לכם מולת רחמים. איי, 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 רבו יישא, איי, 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 איי. אומר השפת אמת, אז זה היה ברוך חיים הקדוש. אומר השפת אמת, אני אגיד לכם, עוד מעט עשרה בית אמת, יום שלישי. שאנשים כבר בדיכאון, אתה מדבר איתו, איך אתה מרגיש? חלש. מה קרה? מה עצום? עוד להתחיל, לא משנה, מהדיכאון של עצום הוא חלש. קבוע, אני... בעצום משאיר את הטלפון פתוח, כידוע. או בתקשות מעוברות, מניקות, שאלו את הידועות. אבל תמיד יש את השאלה הזאת, כל טענית. הרב. הרב. אני עונה גם. מה? מי שכואב לו הראש, מאוד מאוד חלש.
האם יש מצב שהוא יכול לאכול? לאכול, לאכול. כאילו הפיתה לב, לאכול. אז אני אומר לו, לא, אסור לאכול. ואז הוא אומר לי, למה כבוד הרב, מה הבעיה? פתאום חזר לו עד הציבר, ניצא לו אצלך. רבותיי, אני פעם קשר לזה אחד, אמר לי הרב שר, אמרתי מה יש לך? הוא הביא לי רשימה של בדיקות. מוגלובין אמור, אמרתי שמה, אני אמרתי שהוא מלך, כאילו, אמרתי שמה איך אתה חי. הכל למטה מה זה, מוגלובין, ברזל. אחרי 10 דקות, עוד פעם, אותו טלפון. כן רבנו, אמר לי, זה אשתו. אמרתי מה, אתה איתנת לבעלי לאכול? תשע בעל, אמרתי כן. היא אומרת לו בסדר, מה איתנת לו לאכול? אמרתי לה, רגיל, מה, היית הזה? אמרתי שהוא יותר לאכול. היא אומרת, לא, מתחיל לחתוך לי פה בצהל, כוסברה, מדגן שום, פתם פה חלום של סביך, אחי. כן, לא, מה שמה, או שזה יום טוב, בית המקדש, כן, הביא אותה בקורבן, אחי. ממש, כבר. איי, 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 רבי, זה שמו טוב, שמו טוב. בקיצור, על המייסה, שם כתוב שם בתענית, בקריאה שקוראים בתענית. הלוחות הראשונים, פסול לך, שלא לוחות הראשונים, ועזרתי, סבתי על הלוחות הראשונים, אשר שיברת. אומרת הגמר, מה זה אשר שיברת? איץ' כוייך! שרקו עכשיו שיברת. אז המילה אשר, הרב שייקי, אהוב ליבי, הרב ישעיהו גרינשפן, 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 אם נון יש בן זו, תנו. קופטין שלי, גרינשפן. גם את יוסף. אה? פלאק, שיחקת אותה אחי, הקדמת את המאוחר, אבל יפה. הנה, עכשיו הוא אמר מה שצריך להגיד עוד דקה. עוד שנייה, עוד כאילו כמה שניות. אם תינו לי, כוס של יין להבדלה. שמע טוב. אז אשר שיברת, אז יישר כוח. אומר אסמסמס, ואיזה פחד פחדים אותה. אני יוסף, אחיכם, אשר מכרתם אותי, יישר כוח שמכרתם אותי. יש, מכרתם אותי. שם כוח, שכוח. איך אתה זרקת אותי לבור, תודה רבה, ראובן. שם כוח שמשמור אותך, נשמה. נחזיר לך בשמחות. פוסטה פשעת, נטרחתן, מוסטן, נקרבים, נחשים, נטרחתן, מחתן. מה, שם כוח? אני אסביר. אני אסביר, שזה אני פה. שמה הביאו רב עם כובע וחליפה? זה חומר עולה כסף. שפו טוב, רבו ישראל. אני יש לי, אני מחבר, זה השפת אמת, שפת אמת, בניה, שפת אמת, כאילו בקטע של אמון, נשמע ישר כוח, הכל מהשמיים, הכל לטובה, כל מן דוד, מצוין, אבל אני יש לי פשט, אני מחבר את זה תחת הסופר. אבל לפני כן, אני חייב לספר לכם סיפור, שסיפר אותו, על סיפור, על הרב הגדול של הרב שיינברג. סיפור ידוע שאני מספר, הרבה זמן לא סיפרתי אותו, אבל זה קשור עכשיו לנושא של עכשיו. אתם יודעים שהרב שיינברג, הייתה לו ישיבה, קראו לישיבה שלו, תורה הוא, איך זה הגיע הישיבה הזאת, השם של הישיבה, בקצרה. היסטוריה, ביבלוגרפיה, הוא היה בארצות הברית, עילוי גדול. חמיב מי היה? רבקו ורמן, שאומר רבקו ורמן, הוא היה נקרא החובץ חיים של ארצות הברית. היה צדיק, צדיק. זה היה חמיב, הוא אמר לו שמה, באמריקה יש המון חסד, אבל אין תירה. צריך לפתוח ישיבה באמריקה, שיהיה תירה באמריקה. אמר לו, אפשר להם יותר, להביא בחורים אמריקאים, חבר'ה. שהעולם הזה קורץ להם, אמריקה חבר'ה, אמריקה זה כל זה, אתה יודע, האפשרויות הבלתי מוגבלות. אמריקה שם חביבי, הכל זוכר. יש שפע. שפע! סיפרתי לכם פעם, אמריקאי, ישראלי וסומלי, הלכו למסעדה. אמריקאי, שפע, סומלי, עוני. ישראלי, חוצפה ישראלית. נכנסים למסעדה, פתאום בא המלצר. Excuse me, I'm sorry, סליחה, יש מחסור בבשר. האמריקאי שואל, Excuse me, what is מחסור? לא יודע מה זה מחסור, הכל שפע. הסומלי שואל, Excuse me, what is בשר? מה זה בשר? הישראלי אומר, סליחה, מה זה סליחה? מה זה סליחה? לא מכיר מה זה.
הרותיי, הם פתחו ישיבה ולא האמינו, באו בחורים ועשו קרן היסוד, פתיחת הישיבה, ולא היה עדיין שם לישיבה. לא היה שם לישיבה. הם שמעו שיש אחד בבני ברק, הרב גלזר, קראו לו ליאור, רצו לקרוא לזה תורה אור, אבל עדיין זה היה גנוז הרעיון הזה. כי הרב עדיין לא נולד. תשמעו אותו מה היה שם. הרב שיין, דיבר הרב שיינברג. דיבר הרב יעקב הרמן, סליחה. הוא אמר, אמריקה! סקיוז מי. אני רוצה לדבר איתכם מילה. I want to speak you. אמרו לו, תפדל. דבר. כי נר מצווה ותורה אור. כי נר מצווה ותורה אור. שבת כפה א', מגילה כפה ד'. שבת כפה א', נר מצווה ותורה אור. מגילה כפה ד', מעשה באחד שהלך עם רבי יוסי, לגבי שם ברכת היוצר המאורות. הלך עם נר. שכל מה שהנר דולק, אפילו שהוא עיוור, אבל ניצל מהפחתים וזה, רואים אותו, אנשים מצילים אותו. התורה זה אור. אמר רבו ישראל, המצווה זה נר! אדם שהולך בלילה עם נר, הנר יכול להציל אותו. מכל מיני ליסטים, חיות רעות, כל מיני בורות, אבל עדיין, אם יש גנב שם במסוכן, הפוך, זה עושה לו בלגן הנר. הוא קולט אותו בגלל זה. אבל שעלה השחר, איי, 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 שעלה השחר, אין שום בעיה. לא בורות, לא שחרים, לא מערות, לא ניסים. אומר, התיר זה אור. אדם שיש לו מצוות, זה נר, הוא עדיין בסכנה. שיש תיר, זה אור. וזה מה שאני תמיד אומר על החבר'ה בני 80, שבאים לבית הכנסת 80 שנה. קורא פתח אליהו, קורא חוק לישראל, קורא זוהר. תורה הוא לא לומד. אתה מדבר איתו. אתה יכול לדבר גם עם בהמה, אתה רוצה לדבר אותו רמה, אותה רמה. כי אין לו תירה. כי נר מצווה ותורה אור. אחי, איזה בור זה היה שם. ואז הוא התחיל לצעוק, אמריקה! Stop in the nair! Stop in the nair! כאילו, תפסיק עם הנרות. מי שלא עושה עם כיתה ת'. גם אני לא דורר לפי ה... יש בו רבנו, צדיק. איפה אתה? באת בירושלים? לכבודי כאילו. או שהיה לדרך, תגיד שהיה לך סידורים דרך אגב. לכבודי, שאתה בח שמועה, וואי וואי וואי. מגיע לו כפיים חבר'ה, בן אדם אבי, שוליים. פעם היה פה יהודי שמגיע כל השישי מצפת. מצפת. היה פה חבר'ה שהוגעים בבית שען. עד שהתחתנו. אתה מבין למה זה טוב לך שאתה רווק? שהיא גם תבוא לפה, סגור, אם היא תבוא לפה, אז בזרות של דורך, היא רצון שבזרות של דורך, להתחתן, מתי שנגזר. השנה, עוד השנה. יהודה אומר לכם, עוד השנה, שיבר שלנו חתן בסייעת, תשמע, רבותיי, היי. אני רק חכה לחופה הזאת, תהיה אחת החופות, חבל הזמן. יש לי חלום לגלגל אותו בחופה. משהו, לעשות לו משהו בחופה, אתה יודע, אתה רואה את החתן ככה. חלום כזה, לא יודע אם זה מהיצר הטוב שלי או היצר הסקרנות שלי, שאני לא יודע, חתן, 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 כל הקהל כאילו חתן, חתן, ואני מבין שהוא כאילו בוכה, וזה, וזה, וזה. אה? זה מוכן של זה. כן, סגור, הנה, יאללה, וואי, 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 וואי. אבל הבעיה שיש לך עוד רבנים שהם כאילו רבנים גדולים, ו... אני רוצה להגיד מה הוא עושה שם הרב הזה. אני בחופות עושה קצת מצב, כי בדרך כלל בחופות זה אחרי הכתובה יש עצבים. אז אני מביא איזה מילים ככה על הרגיעת העצבים. אתה יודע, אני מדבר עם אבא של החתן, איזה חתיך אתה, אתה נשאר חתיך, הוא בן 200. אבל אז הוא אומר, זה ביטחון, בזכות אשתי, הוא חצי מת, זה בזכות אשתי אני חתיך, הוא חצי מת. אבל אני אומר, תבוא לבן אדם, שמע, איך אתה נשאר חתיך, זה מחיר אותו, תודה רבה, יש כאלה שאני באמת אומר להם את זה, כן? לא, אומר להם את זה באמת, כי זה באמת נכון, כאילו, שעכשיו אני אגיד את זה למישהו, נגיד, הוא מסתלבט עליי, כמו שזה, זה מוקלט. יש כאלה, שמעתי להם באמת, חבר'ה. מי שלא, שמור במערכת. צריך להיות בחשבון הכל הכל. אני לא יכול להגיד מה שאני רוצה פה, הכל תשולה. לכן אני מדבר כל ישיבתי. שימו לב טוב.
בקיצור, רבו ישי, אתה בא לבן אדם משיב, ותגיד, איך אתה נשאר עדיך? איך עושים את זה? איך יהיה את הבן אדם? איך יהיה את הבן אדם? יש כאלה באמת, בין 70 דורות ובשורה, נשאר לו 4 שערות ובשורה כל כך הרבה זמן. כאילו 4, אבל משקיע, העיקר האיכות. לא חשוב בכמות, העיקר האיכות, השתבח שם עולם. רק רוצה להגיד לכם שאת ההשראות שיש לי ביבי אומר אין לי בשום מקום, דרך אגב, כן? את היציאות באמצע ואת ההשראות האלה, שכל המקומות, אתה יודע, אולי עולה לי איזה אחד, תוך כדי, כאילו, חוץ מהקיימים, כן? אבל החדשים זה כאילו, הכל נבנה כאן. בקיצור רבו ישי, שימו לב טוב. אז אתה אומר לו, אז אני בחופה עושה קצת שמח. אז ידעתי חופה וכאילו שיפה כמה חודשים לבן אדם שהתגרש 3 פעמים. אתם יודעים, מתח בחופה, הוא גרוש, אמא שלו גרושה, אבא שלו גרוש, אמא שלה קלה גרושה, והקלה גם גרושה, ואבא שלה נפטר. כי הוא לא רצה להתגרש. עכשיו, חופה כזאת, מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? רק התחלתי. שוב אנחנו כאן מתחת לחופה! אתה לא יודע, אתה לא קרא לחתן? הוא בלעת העליבה, אחי, אתה לא קרא לחתן. זה כתורת החתן, אני... זה כיף. איי, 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 איצר רבו ישי. אז אמר הרב שיינברג, הרב רבי יעקב הרמן, אמריקה, סטופ אין דה נר! הגיע הזמן, we are wrong to learn on Torah. בואו, רוצים ללמוד תורה? בואו נדליק מדורות! מספיק עם הנרות, אמריקה! הגיע הזמן למדורות! וכל הקהל, מספיק עם הנרות! עכשיו זה מדורות! מספיק עם הנרות! עכשיו זה מדורות! זה אני בדימון הפרוע. זה לא היה כזה דבר קרוע, כן. רב שטיין, רב שיינברג נהנה מהוורד שלו, אומר, אופלק, אופלק, הנה, מי זה טרור? נקרא לישיבת טרור. הייתה ישיבה באמריקה, הצלחה משגשגת. אתם יודעים, אמריקה זה ישראל, ישראל זה יש. בישראל שיש כהל, שיש חלב, זה כאילו כהל של עשירים. יש חלב, חבר'ה. חבר'ה, יש חלב. עכשיו יש כהלים שעד שהוא נגמר החלב, כאילו לא יושבים, כאילו יש הלכה, כאילו שעד שהטיפה האחרונה נגמרת, לא יושבים בלחץ. כי עדיין יש חלב במטבח. שמישהו בחוץ לא ייקח. כדי שזה יהיה מקום גידולו. כאילו זה כל אשר חלב זה גאה כאילו כל אתה יודע של הייטק. כמובן, כל אשר מסכים לשתות. יש כאלה כהלים, התנאי, תעני דיבור, תעני את אכילה, ולנשום בקצב אחיד. חסוך על הנשימות יותר מדי, אתה צריך להיות פלוסקה. תסתכל בטור. טוב. ישיבה משגשגת, הכל בסדר. באו, ארצות הברית, רבו ישי. ארצות הברית זה טייבס. הם הולכים עם פיצות ברחוב, חום ככה. אין להם אוכל צהריים בארצות הברית. למה? חבל על הזמן, טיימי זמני. מי אוכל צהריים בארצות הברית? הישראלים. המסעדות ריקות בצהריים. ואם זה מלאות ישראלים. למה? חבר'ה, אין להם זמן. עסקים בלי סוף, ארוחת ערב, ארוחת בוקר, זהו. זהו. ברקפסט. זהו. אבל הישראלי, הגיע אחד בצהריים, בא הביתה, עושה טיש. תראה, די. ונגב, פום פם פום פם, טה-נה-נה-נה-נם, פום פם פום פם, טה-נה-נה-נה. 25 דקות, אחי. גם מי שעובד, אתה יודע, האינסטלטור, יושב טובע בעלו תימן, אתה רואה אותו עם הלפה, חביבי. לפלפית מבני אדם. איזה כינופים. אתה רואה איזה מסירות נפש? אוכל אחי, אוכל, אתה לוקח כסמסם בזקן, ואחר כך יש נופלים שיפקי בצד השני של הזקן, חבל על הזמן, כולו אמבה ככה, אתה יודע, לוחץ לך את היד בערבית, אתה מריח כאילו אמבה, כאילו מרחו עליך מנגו ושמו מלח. ישראלים יודעים ליהנות, אחי, הוא מהביוב, שוטף ידיים, עבד בג'ורה, שוטף ידיים. צהריים, אחי, פותח שולחן. מקיים עליהם את השטויות האלה. אתה יודע, שבריחים לומדים, מגש פיצה ופחית אקסל.
What do you want? And Tony says, ah, exactly. Well, very I know it. Except in America. And it's Israel. We said that the Shtagel is saying, my God, you're the call of the Shtagel. אתה תשמע, בסוף היום אתה רואה, אתה רואה את זה כקרקוף! יהודה, שטייגן אש! רב שלום שבדרון, הגואל. הגואל אמר שמי שצרוד בסוף היום מהלימוד, זה הזמר של הקדוש ברוך הוא, כך אומר הגואל. אומר, המנגנים של הקדוש ברוך הוא אוהב זה מי שצרוד בלימוד, אחרי כל היום שהוא למד, ויש לו אחרי זה בלילה, הכל ככה, זה המנגנים של הקדוש ברוך הוא. קוי לו זימר הריצים, חפשי הכל, זה הכל, הכל של השטייגן, הכל שאתה שומע. שלום שדרון פעם אחת הגיע לרופא וגיע צרוד. אמר לו, בגלל שאתה מעשן. ואז הרופא מתחיל לעשן. אתה לא טוב לעשן. אמר לו, אז למה אתה מעשן? הוא אומר, אתה מעשן ואתה לא צרוד. אמר לו, אז איך אתה מסביר את זה שאתה צרוד? הוא אומר, אני צרוד בטייס, וצעקה, ובלו צעקה, הרופא נהיה צרוד מהפחד. לא יכול לענות, שם שלום שדרון האש. רבוי סי. הוא נהנה כל כך, הייתה ישיבה משגשגת, ארצות הברית נכנסים לישיבה, טוב, אבל ישיבה בסגנון ארצות, לומדים טוב! הרב שיינברג הגיע יום אחד ליורצת של ההורים שלו בירושלים, הוא ראה את ילדי ירושלים, ראה חסידי תולדות, ראה אותו אברהם יצחוק, ראה... אמר, וואי, איזה ילדים טהורים. ילדים טהורים. הוא אמר, בטהרה הזאת שיש פה בירושלים, אני יכול לעשות בשבוע מה שבארצות הברית אני עושה בשנה. הוא הגיע באורות לארצות הברית, אמר להם, רבו ישראל, עוברים לירושלים. הישיבה עוברת לירושלים. מי שרוצה שיבוא, מי שלא רוצה שישאר פה. ארצות הברית יעברו לירושלים, ולמאה שערים, מארצות הברית, השטחים פתוחים, כל אחד יש לו הבית, מגרש כדורגל, כדורסל, בריכה, פתאום בא למאה שערים, הוא לא מבין, כאילו, איך הצנרת פה עובדת? הוא בא לאולמות, רואה מזרקות, זה לא מזרקה, זה הביוב. ירושלים, לא בטח, זה מזרקה באמצע הבניין. פשוט זה מהשירותים, יוצא... בוא נשאיר את זה אפקט של מזרקה. הריח לא נפקא מינה. מה נפקא מינה? אדם נכנס לאולם, אז כמה דקות אחי, מה קרה? יש מה, כאילו, אתה משתים לך יותר טוב? כן, זאת אומרת. רבותיי, 70% זה הישג מהישיבה העברית לירושלים. ובגלל שהחבר'ה האלה, אמריקאים, בתלמידי חכמים מוסרי נפש, הרבה גדוי לישראל היו באים לבקר שם בישיבה הרבה פעמים, בפרט בחגים, שבתות היו באים ללמוד שם, להתפעל שם, איך אמר אחד הרבנים שם, אחד, לא זוכר מי אחד, אמר שהשכינה בכותל המערבי ובתורה אור. כותל המערבי, תורה אור. זה השכינה יוצאת כאן! חבר'ה שעזבו עולם הזה, באו ללמוד תאיר. אחד מהרבנים שהגיע, זה היה רב שלמה ברבדה. סיפרתי לכם על התימני, שבוע שעבר, שהוא סיפר שפעם רב שלמה ברבדה סיפר סיפור על רבי יצחק מקובנה. אז הוא אמר לה, שמעתי סיפור מרב שלמה בלעודה, הוא סיפר על רבי יצחק מקובנה. חזק, באמת, בלעודה יצחק מקובנה, שהוא רציני, הוא בטוח זה כאילו קודם קובנה. רבי יצחק מקובנה, מסכן, מתאפר בקברו, מה אתה מביא לי קובנו? טוב. רבותיי, רב שלמה ברבדה היה מגיע בשמחת תורה. אמר, אני מגיע לעמלי תורה האלה בשמחת תורה. רבי ישראל, נכנס שמחת תורה, אני צריך לספר לכם מה זה שמחת תורה בחורי ישיבות. אתם יודעים, בלבטי בשמחת תורה, לא כולם. אבל רעבים. אתה יודע, אני אצלי בקהילה, רובם אברכים, וגם הבעלי בתים שיהיו בריאים וצדיקים לומדים תורה אצלנו בהצמדה. ואני מזהיר כל שיחה בליל שמחת תורה. לא רוצה לראות אלה שמסתובבים לי בתיבה באמצע ריקודים. מכירים את זה? אתה מסיר ריקודים ואתה אומר לך. אמרתי, אני מסכים לקחת סידורים בחוץ וחומשים, מסתובבו בחוץ. פה רוקדים. הרב שיינברג אמר, שבשבילו מי שלומד בשמחת תורה בשעת ההקפות זה כמו אחד שרוקד באמצע סדר א' בשמש לך השנה. תראו לכם, ישיבה לידית פתאום אחד מתחיל ברוך הוא אלוקינו, זה ישר אשפוז יום. לא ישיבה שבו, ברסלב זה זורם, כן, ברסלב זה חלק מהסדר. למדת ולא רקדת כאילו לא למדת. למדת ולא רקדת כאילו לא למדת. פורסם שלו זה.
פרסם עכשיו. בסלמה, אחי, אתה לומד, אתה לא מודה לקדוש ברוך הוא, אחי, הלימוד שלך הולך לסיטרה, כפרה עליך. אתה לא מחובר, ברבנו. יש לך בלבולים, אחי. אבל זה לי טעים, לרקוד כאילו. שיגנר. אחי, למה, אני מזיח את זה אותו? לא מאה. הוא היה משגיח, אבל הוא סתם, הוא שמח שהוא לומד. שמח. הוא שמח באמת, שהפסיק לשתות מים, באמצע הסדר. בוא נראה אותו כמה הוא שמח. שוותר לו חצור הלב, מה יש? אני חוזר. אבו ישראל, עברו לירושלים. שלום הברב זה מגיע, שמחה סתיר, אש! אש! בני תרע באוויר. יש כאלה, אתה יודע, בתי כנסיות תוך 40 דקות. חצי שעה הם בבית כבר. וטוב לי, טוב לי, טוב את פיך. כאילו רומז זה תקתקו, טוב לי, טוב לי, טוב את פיך. תקתקו, יותר טוב לי בבית לאכול. איזה אש. הוא נכנס בדיוק כשהיה את השיר. הנו, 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 הויה ודדה קודש אבריחו. הנו, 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 אוי עבד עד קודש אבריך הנו הנו הוא חיים לשיר חבר או לא? אוי עבד עד קודש אבריך הנו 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 אוי אוי עבד עד קודש אבריך כבר נמשיך הוא נכנס, אמר להם אף שלום אברבדה מה זה השיר הזה? לא נשמע לי טוב הוא לא אבנו, זה שיר מפורש אמר להם, לא, אמרו לו מה כבר רב, זה בעבריך שמי זה זוהר. אמרו, לא המילים! איך אתם שרים את זה? זה לא טוב! תארו לעצמכם, אדם בא לאדון שלו, אמרו לו, אני, אבל אני, אה? אני, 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 אני ואני? מה אוהב את שלך? אתה יודע שמדור, אנו, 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 אהבת על עצמך, אחי, תראה, תמחת, שתקרא פה. שלחת לך, לא חושבת את זה, לא. ולכן אצל הוויז'ניץ, שמעתי בוויז'ניץ, וגם זה, שרים, אנו, עבדו, עבדו, לא שרים, אנו, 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 עבדו, עבדו, טוב. הם שמעו את הקטע של רב שלמה ברבדה, הוא שמע, הוא צודק. אמר להם את השיר, אנו עבדו, עבדו, אוי עבד, אתה עבד, אתה הרבה מהעבד, מה זה אנו, אנו, אנו? אני זוכה להיות עבד. יש במשהו מה שאתה אומר, חכה. יש יפה, לאט לאט לאט, אתם רואים יפה. אבל בואו נשמע, זה הרב שלמה ברבדה. והם אהבו את הקטע, ואתם יודעים שניתאים אוהבים קטע, זה טוב. עם כל הגשמק, אנו, עבדו, עבדו. זה נכנס, עם כל הגשמק. אוי עבדו, זה קודש שם. עם כל השמחה. נכנס הרב שיינברג. שומע, אנו, עבדו, אומר, חבר'ה, מה קרה, עברתם לעג'ם? הייתם נאוואן? אמרו לו כבד הרב, זה הרב ברעודה. אמר להם, לא! לחזור לנאוואן. לחזור ל... אנו, אנו. אנו! מסכים לנו, כשהייתי ילד, אחד המחסנים של המשקאות היה אחד פרסי בן 200. פעם שאלתי אותו, יש יין? אמר, אין יין. יש ביס אנו, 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 אנובים. לא הבנתי למה הוא חוזר שלוש פעמים. היה רשום על הנון, היה מודגש כזה, אז הוא חשב שזה חלק מהחברה. מיס אנו, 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 אנובים. אני נשמע כמו אמבולנס של עיראקים, בואנו, בואנו, בדאנו, זה נשמע כמו זה, אני נשמע, אנו, אנו. בקיצור, נשמע טוב.
בקיצור, מהנענו. אמר להם, עזבו את הרברעודה, אני אדבר עם הרברעודה אחר כך, נסדר את זה עם חביצק מקובנה, ותחזרו לעם. הם התחילו, נו, טוב, בסעודה, יושבים בסעודה, הרב ברעודה והרב שיינברג, הרב שיינברג קם לדבר. הוא אומר, להיות עבד זה לא חוכמה. יש אנשים שאין להם הרבה צררה, הוא בדיבו עבד. הוא גדל בבית שכולם יראה שמיים, קיבל יראת שמיים, בלי הרבה ניסיונות, וגם שהוא גדל, יש בחורים שזוכים, שהם עבדים, אז יש לו כאילו, יש לו את האנה שלו, את היצר שלו, אני, הגאווה, אני. אתם יודעים, מה אתה חושב, איזה אחד שהגיע לרב, אמר לו, כבוד רב, אני רוצה עושר, אני רוצה עושר. אמר לו, אני רוצה עושר, תוריד את האני, שזה גאווה. תוריד את הרוצה, שזה תאווה. מה יישאר לך? עושר. תהיה מאושר שתוריד את הגאווה והתאווה. יש אחד שהתאווה אצלו זה אש! מלא אנה! יש אחד שלא, יש לו קצת תאוות, כמו כל בן אדם. אבל בגדול הכל בסדר, אבא שלו ראש ישיבה, אמא שלו ראש כולל, אם אתה כאן. והאחים שלו, והוא, משפחות שפחות או יותר הכל הולך כתקנו. היי, אומר זה טוב, אבל זה לא כזה חוכמה גדולה. החוכמה היא, חביבי, להיות עבדה, זה לא כזה, החוכמה היא שאתה הולך ברחוב, האנה רוצה להרים את העיניים, אבל העבדה אומר, אל תרים, אתה עבד. אתה הולך לישיבה ויש בחור אחד בעייתי שיש לו סמארטפון, האנה אומר, סתכל, אבל העבדה אומר, אל תסתכל. אתה רוצה לישון, אתה עייף, רוצה לבטל הסדר א', האנה אומר, נשאל, חורף, מה אתה קם, מי קם, מסכנים קמים רק. עכשיו בחורי, יש בחורים ישנים כמו דובונה, אכפת לי אחי. הוא יושב בישיבה, רק חסר שהמשגיח הרים אותו לגרפס, אתה יודע, עשה קצת גרפס, אתה יודע. כשהוא הרביץ, הוא רק אוכל ויושב כמו תינוק, רק גרפס, אתה יודע, בוא, עשה, אתה יודע, חדרו לישון. ישנים הכי גמורים לגמרי. האנה רוצה לישון, אבל מה זה לישון? החורף, אתה יודע. השמיכה מביאה לך כזה כתיפתיות. רבותיי, יש פה תגלית, תתנו לו כפיים. זה צחוק, זה צחוק שאומר הרבה חבר'ה. הוא היה אומר, רבי סייד, הוא היה אומר. נראה שיש גשמק בשמיכה של הרב שיפר. יש גשמק. בטח כל השמיכה שלו היא חיוכית, אתה יודע. שחורים כאילו באמצע הללו נזכר בשיעור. הקרית עפה. הוא קם בלי שמיכה תמיד. יריחון, שמח משה, אמת. אבו ישי אמר להם, זה החוכמה, לשיר אנו, אנו, אנובים. נזכרתי בו פתאום שהגיע את הקטעים האלה. איפה זה, מה לי השטויות האלה, נגיד? ואתה הראשי נברי נזכר במוכר, הפרדת הזאת. מאיפה ירק זה גדל הדבר הזה, כן? רבותיי, כל אנה, תהפך אותו לאבדה, זה הגדלס. רבותיי, בחורים יקרים ואבריחים יקרים וכל עם ישראל ששומעים אותי כאן, אני בכל אתר ואתר. גם באלג'זירה. סבח אל חרו, סבח אל נוח. רבותיי, בחור שיש לו ניסיונות, ואת האנה הוא הופך לאבדה, זה השיר, זה הניגון של המלך. ככה שרים אומר אבשלום. זה הניגון! אחרי ההקדמה שהבאתי לכם, נבין את החתם סופר. אני יכול, חמישה לאחד? אתם מרשים לי, נועם מילימלך? מוקדם מאוד, באמת, עוד לא התחלנו באמת. נועם מילימלך, אני מרחב את התפריט, נועם מילימלך. מסביר את החתם סופר, משחיז את מה שאמרתי עם הנועם מילימלך, מביא לכם את החתם סופר. אומרים עוד מהלך קטן, פחות או יותר כמו הראשון. טוב, נעשה את זה קצר, כבר קצר. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר? באוזנה. באוזנה, מה המעניין של הבאוזנה? מה זה באוזנה? בואי נעשה פה עכשיו ריכוז קצת, אני מתדלק שנייה. חיים, לחיים, לחיים. רבו ישי,
נעמי למלך בברשטון, בברשטון. הסתכלו את נעמי למלך, מה הביא ללילה? לבוא מצינו באוזני אדוני, אומר נעמי למלך. מצינו, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני ישוע. מה העניין לשים באוזני ישוע? אתם יודעים שמשה רבנו שאל את ישוע, מה יש במחנה? אמר לו, לא כל ענות חלושה, ולא כל ענות גבורה, ולא... כל ענות אנוכי שומע. מה, מה זה ענות? לא חלושה ולא גבורה, מה הולך בו? אומר אדם בלימלך, גבורה זה פסוקת הזמרה. כשאדם קורא פסוקת הזמרה, מה עושה? זומר את הקוצים, זה גבורה. וענות חלושה זה תפילה, 18 זה נקרא, החליתי. יכול לי שאדם נחל, הגמרא אומרת שאם אדם תלמיד חכם זה, צריך שיחלה עצמו עליו בתפילה. כשאדם ב-18, וואו, נגמר לי הכוחות. אמרתי לכם, הרב שלמה זלמן ארבך אומר, הרי למה חז"ל קיצור בתפילה בשבת? למה התפילה יותר קצרה? עונג שבס. אתה מקצר לי ב-18 ודופק לי חצי סידור, פסוקי דזמרה, אחי. ואחרי זה, אני מסביר עוד. אל תעבוד עליך את זה, זה לא מערכת תחנת דלק, כאילו שזה 2 שקל וזה, וקוראים אותך בדורדורן 50 שקל. דורן שעולה כאילו דורדורן, שיבול נוכרי. דורדורן. נכון או לא? השבוע סיפר לי אחד, הולך לאיזה חנות של שביתה, אז הוא פגש שם, אמר, זה שביתה פה? אמר, תרגע, אחי, יבול נוכרי. יבול נוכרי, יבול נוכרי, יבול נוכרי. זה בסדר. רבותיי, שבו טוב. אומר הנועם מלימלך, יהושע בן נון לא שמע, לא פסוקי דזמרה, ולא זה. לא, יהושע, היה כזה קדוש, שהאוזניים שלו שמעו רק דברי קדושה. חבר אמר, תגיד שהם עובדים עובדי זרה. אומר, לא, אני לא שומע פה לא פסוקי דזמרה ולא תפילה, לא יודע. כל ענות, שומע, שומע קול, לא. אומר, הוא כזה קדוש, שהוא לא שמע עבוד הזורע. זה יהושע התלמיד המובהק. עכשיו אומר הנועם מלימלך. כן, כן, כי הוא ידע שהוא מקבל את זה. עכשיו תשמע, הוא אומר לו ככה, כתוב זאת זיכרון בספר. כתוב בתיקוני הזוהר, לא בתיקוני הזוהר, בזוהר, חלק א', שזאת זה השכינה. שאדם לומד הרב ישעיהו גרינשפן. צריך להכניס את השכינה. זויס! זה שכינה. ויאמר משה אל יהושע, כתוב זאת זיכרון בספר שאתה לומד, אל תלמד סתם, תלמד עם השכינה. ושאתה מלמד תלמיד, שיהיה לו אוזניים קדושות, ושים באוזני יהושע, כמו שיהושע היה קדוש. כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. יהושע היו לו אוזניים קדושות. ולכן כשאתה מקדש את האוזניים, כך אומר הנועם מלימלך. נו רבי ישראל, מה זה קשור למה שאמרנו? תשמעו טוב. יש פשט, שלמה צריך, אם כתוב בספר, למה צריך להגיד באוזניים? זה שלנו. לא מלך, זה פרשה שלנו. אבל ידבר על הדבר באוזני, באוזני לי. יש דרך אגב אותה בדרך, כאילו בהסבר, שמית הזכר, תמחה את זכר, הרי כתוב את זה קוראים בספר, שים באוזני ישוע, תמחה את זכר המלך. מית בזכר וזכר? שאול. אז אומרים, לכן שלא יהיה טעות, כתוב זאת זיכרון בספר, אבל שים באוזני ישוע. כי בספר אפשר לטעות שזה זכר, זכר המלך, ולא זה, ולא זכר. לכן שים את זה באוזני. זה היה דרך אגב, אבל אומר הנועם מלימלך. יהודה מדבר עם יוסף. ואיך אומרים הברסלב? יואבתא. אה? שאול. שאול. מה מה? רגע, מה היה עם שאול? מה היה עם שאול? מה היה עם שאול? חמל העם, חמל העם, כן, לא צריך, כן, נכון, שאול זה חמל העם, נכון, צודק. אתה צודק, כן, יואב, כן, יואב, יואב. חמל שאול כזה, שאול זה מה כל הצורן, שומע, מה גודל בוזק, כן, וכן, וכן, משם. מה יואב? אה? זכר, הוא היה בתוך זכר ולא זכר. איך אומרים בברסלב? אחי, קולט עליך קדושה, אחי. יהודה אמר לי יוסף, אחי. לא סתם אמר לו, אחי. שמע, אחי. שהם קולטים משהו לא טוב, קולט עליך בלבול, אחי. איך אומר הנועם מלימלך? עיניך מספרות מה עובר עליך. בהתחלה זה מתבלבל להם, אייל גולן ונועם מלימלך. אנשי, לא זוכרים מה אמר אייל גולן, מה אמר נועם מלימלך. עיניך מספרות מה עובר עליך, אחי. איך אמר הזוהר? בדד ישב. הוא מזכיר את הדברים. אומר לו יהודה ליוסף, אחי, יש עליך קדושה.
ידבר נא דבר באוזני אדוני, אני רוצה לדבר באוזניים שלך. ואם תשאל איך אני יהודה, רוצה לדבר איתך, כי הרי אתה גוי, משנה למלך גוי. וכביכול אתה תלמיד של הגון. ומה אמרנו? כתוב זאת זיכרון בספר, מה זה זאת? נו, מה זה זאת? שכינה, שים באוזני יהושע, מה הכוונה? תלמיד הגון. אומר לו יהודה ליוסף, שמע טוב, אני רוצה לדבר לך באוזניים, ואם תשאל איך אני מוריד את הדרגה שלי יהודה, הגדול שבשבטים. ברכות, סמך ב' עמוד ב', שרבי יהודה היה ראש הדברים בכל מקום. אומרים ששמה גרים, יהודה זה שם חזק, יהודים נקראים יהודה, ישראלים בכל מקום זה ראש. רבותיי, אמר לו, תשמע טוב, אני מדבר איתך באוזניים, ואם תשאל איך אני מוריד את הדרגה שלי, הרי אתה התלמיד שלא עגול ואין לך אוזניים, אומר לו, כי חמוך כפרעו, שמו, אומר הנועם מלימלך, כמו שפרעו הוא שיא הקליפה, אני קולט עליך שאתה שיא הקדושה. כי חמוך כפרעו, כמו שפרעו הוא שיא הקליפה, אני מרגיש קדושה עליך. טוב, שימו לב. איפה שיפר? שם עדיין. זה לימר הנועם מלימלך. אומר, הרב בקרית הרצוג. רבו ישראל, מי המסרים? רבו ישראל, משנה למלך גוי, לבוש כמו גוי, עם קוקו ועגילים, ככה גננת שלי לפחות ככה צעירה אותו, עליה שלום. ככה אמרה גננת, פורשת. אתה חולק על הגננת? בחילה, לא, אין שאת ריכוז יותר. זהו, נגמר, נגמר, אחי. זהו, לא תקבל קרמבו לשבת. סגור. שמדל לך את הקרוקס, נגמר. הוא קלט עליו קדושה. שירותיי. איזה קדושה היה ליוסף במצרים. אותה יוסף הצדיק. אומר הפרון רטה, למה הזוהר כותב ויאנוס בן ויאנוס? אתם יודעים מה פשט ויאנוס בן ויאנוס? רבו ישראל, עכשיו צריכים שקט, אבל מוחלט, כמו שהיה עד עכשיו, ברוך השם. ובני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, הים סגור חביבי. וכל הישראל, בבא ג'ונה, ים פה, מסלים נבלות מאחור לג'ונה, מה עושים בבא? פתאום מגיע ארונו של יוסף. מגיע הראש של יוסף, בום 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 ניי נה ניי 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 היה היה אלה נה נה ניי. מגיע הראש של יוסף ופתאום נכנס הראש של יוסף ויאנוס מפני ויאנוס. 60 ריבו לא הצליחו לעבור לפתוח את הים. יוסף פותח את הים, אומר אדום מסלונים, מקובלנו מאבותינו שבניסיון של אשת פוטיפר, ליוסף הצדיק היה יצר הרע של 60 ריבו במכחת. ויכניס הפלאפון וימשיך להקשיב. 60, יש כוח. 60 ריבו, אני מתקשר עם כולם במקרה, לא צריך להסתכל מזה. 60 ריבו, מה קרה שם? בני ברק. בני ברק? אתה בני ברק? בואי סי. ניסי יצרה, אתה יודע, אנחנו עם יצרה שלנו, עושים כל מיני קומבינות. חמר רב שטיימן, איזה אחד אמר לו, כבוד רב, אני אעשה פלאפון חסום, ועשיתי הסכם. אני כאילו את המים החולים ליצרה, יש לי אייפון, אבל חסום. עכשיו אני אמר לו, שמע, אני זקן. אני מכיר שנים את היצרה. הוא לא עומד בהסכמים. הוא לא עומד בהסכמים, חביבי. אבוי סייס, אני רק אומר, תעבור את זה, מה אתה עושה להתרגש? 60 ריבו! 600 אלף ניסיון יצרה ביהודי אחד. איזה קדושה, איזה קדושה. היא אומרת לו, יוסף, look into me, לכי השמנה המכוערת, לכי השטן, לכי, תחנקי, פי, מי שקצה, מי קצת ריב, מלח מים. לכן, ויאנוס וויאנוס.
הברון רע, אתה אומר פה נקודה בתארת הקודש? שאני אולי רוצה להסביר פה את הדור מסלונים על פי רבה רון רטה בנקודה! רבו ישראל, אתם יודעים, אנחנו גרים בבני ברק, עיר התורה, החסידות והצפיפות. פה שעושים משהו קטן, אתה יודע, לפעמים אתה מדבר, לפני כמה שבועות, בא פה איזה משגיח לאיזו ישיבה פה, שבישיבה לא מסכימים לבוא לבית הכנסת יביע עומר. לא מסכימים. ומישהו אמר להם גם שאם באים ביום הזה, מה שהם אוכלים זה גזל. לא מסכים לבוא לבית כנסת שיש פה שיעורים וזה, זה חיישין על להסתפל לספרדים מדי, חיישין על לבוזגלו, חיישין על וקנין, חיישין על לושען רוס, אתה יודע, שלא יחזרו חס וחלילה, אתה יודע. זה ישיבה או מגזר? לא, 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 ישיבה, ישיבה טובה, ישיבה טובה, ישיבה, זאת אומרת, ישיבה ברמה גבוהה, ואנחנו אוהבים את הישיבה ולא מזלזלים, חס וחלילה, אוהבים. אבל הגיע לפה משגיח, אתה יודע, רק בקטע שהוא הסתכל עליי, קלטתי שזה משגיח. אני מקלט משגיחים. הוא מקק, הוא לא משגיח. מקקים אני קולט עוד יותר מהר. הייתי איך הוא בא עם אלו. יש מסגר אחר. עליי כאלה, שולים והורג אותך, אחר כך הוא הורג אותך כאילו. ואז הוא, כן, הוא תלמיד חוכם, כן, תראה. הוא בסדר, אבל... הסלנגים, הדיבור, תפתלכו לשוק ראש העין אולי. עוד יהיו פה כל הלילה תשמעות. לא, זה לא. זה מתריחו, זה... כשאני ראיתי אותו, כאילו מה, כאילו אני יודע שהוא עושה עליי אחרי זה ועד. אני מרגיש שאני מתחיל לשקול מילים, לפני כמה שבועות הוא בא לפה. אמרתי, תשמע, אל תיתן לו יותר מדי מילים לפה. פה כזה הרבה מכירים, יודעים, אנחנו מורידים את הוורטיק כמו שצריך, באווירה טובה, שעה כזאת מאוחרת, אנשים יושבים, שיהיה אווירה טובה, שיהיה על מה לבוא. אותם מסרים, אותם רעיונות, הדברים נכנסים, אש! אבל, למה עכשיו להביא לו דווקא את ה... רבותיי, חשבנתי לו, עם כל זה שהוא מקק, חמוד וזה, ומתוק, מתוק במתיקות לא עדינה, מתיקות מרובה, עם העיגול האדום הזה. חשבנתי לו. למה? עזב, מחר, איפה ידבר עליי מחר? הוא לא עשה לי שום פוצ'קיבל, הוא בסדר, הוא שמע, הוא לא אומר שהרב גלזר לא טוב. זה סגנון! זה סגנון! יש בזה משהו רע עם הידיים, זה סגנון! זה מתחיל מקדימה, סגנון! אבו ישראל, וחס ושולם, אם אדם פה עושה... בבני ברק עם חס... זה סגנונות. ודרך אגב, אני חייב להגיד לכם את הגילוי הנאות. ואני מבין אותו, הוא לא רוצה שבישיבה שלו יהיה כזה סגנון כאילו זורם את זה. מבין אותו. הוא לא רוצה שבחורים כאילו שהרב קיבלתי את הדברים סבבה. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה שיגידו סבבה, מה הוא רוצה שיגידו? זה בסדר, כאילו. הוא לא רוצה שיגידו כאילו סוף הדרך. הוא רוצה שיגידו תכליס. לא רוצה שיגידו את המילה דורדורן, כאילו שם. אז מה להגיד? אל תגיד כלום. קיצור, לא משנה. אני צוחק. חיברתי כמה קטעים, לא, חיברתי איזה קטע מאיזה מקום אחר באיזה קטע. קיצור. החלק האחרון זה בדיחה, כן? שלא יהיו עוד ועד. טוב. זה סגנונות ואני מבין. ואני גם אומר שאם המשגיח לא מסכים לבוא לשיעור של הרב גלזר, אז לא באים לשיעור של הרב גלזר, מה עושים? שמע בכל לשון. אם המשגיח... אתם יודעים מה יופי? לא שמתי לב אפילו מה שאמרתי עכשיו. זה מראה שמהשמיים, צפצף, תבוא לשיעור של הרב גלזר. תור התור מגן. תגיצו רב ישראל, תשמעו טוב. תשמעו טוב. אה? הרב יגאל מה? אה, הוא כאב לו, הוא כאב לו שככה, הוא לא מסכים. הבנתי. טוב, בלי שמות, בלי שמות. לא, אני קלטתי מקק, לא קלטתי איזה ישיבה, אני קלטתי מקק. קלטתי מקק, לא יודע איזה ישיבה זה, קלטתי את המקק מדין מקק, הוא ככה נאמר זה. קלטתי את המקק מדין מקק. מה עבר? אה? אני כבר מסכים היום יפה. טוב. טוב, בסדר. אני בא רק להביא דוגמה עכשיו, זה לא קשור עכשיו. אל תיכנסו לסצנה.
אם אדם עושה חס ושולם עבירה בבני ברק, נגע במוקצה בשבס. אתם צוחקים, אתם מצחיק, מוקצה? הגוין דרך על אבן והתעלף? אנחנו, אתה יודע, מוקצה אצלנו, אתה יודע, אה, שרתי את הפלאפון, טוב, לא נראה מה. אין, אבל הגוין ראה, מה זה? הוא שואל, אם יש איסור לדרוך על אבן, אין, מותר אפילו בפי הלכה לשבת על אבן. מרן מסימן שלחת, לא מותר לשבת על מוקצה, כל מה שאתה לא מנענע אותו בגופו, אין בעיה. שאתה לא מנענע אותו, ואם זה דבר שמתנענע וזה בגופו ולא ברגלו או משהו כזה, ולא בידו ברגלו, שיש דרך, מותר, אין בעיה. אבל הגוין ראה מוקצה, הוא התעלף. יש הרב ארון רטה מביא בתרת הקודש, אחד האדמו"רים, שיום אחד הוא עבר עם השטריימל עד איזה מנורה של הנרות, הוא התעלף. אמרו לו, רבי, לא היה חילול שבת, לא נגיד על המנורה. הוא אומר, נכון, אבל כשראיתי את השטריימל עד הנרות, היה לי הווה אמינא שזה חילול שבת, ופתאום ראיתי את הגיהנום מול העיניים, ולכן התעלפתי. אז בוא נגיד, יהודי לקח מוקצה בשבת. תשמע, מחר בבני מדברים, פלוני אלמוני. אני זוכר את רב אחד בחולון, יום אחד לא בשבת עם תפילין לבית הכנסת. הוא רב ספרדי כזה זורם, מה מחילה, אם אתם שואלים למה אנחנו עכשיו לא יודעים לחוות תפילין, אני רוצה ללמד אתכם, זה כלי שמלכתו להיתר, אין בעיה, לצורך גופו, אפילו לאיסור מותר, בא עם תפילין. זה ספרדים, זה אומר, בא עם תפילין ברחוב, אתה יודע, בא עם פלאפון, אנחנו נלמד היום על פלאפון בשבת, אז זה הזרימה של הספרדים, חבל, טוב, ספרדים זורמים, אש! תורמים, אחי, אמרתי לכם פעם, יש גמרא בסוכה כ"ח עמוד א', הגמרא מספרת שיונתן בן עוזיאל, כל עוף שעבר מעליו היה נשרף. אז אומרים ש... אמרתי לכם, כל דבר בעולם שתיקח. אפשר לכוס הזאת. שאל חסיד, מה דעתך על הכוס? הוא אומר, או, יש עניין. חסידים מאוד אוהבים עניינים, זה עניין גדול. שאל ספרדי, מה דעתך? אז הוא אומר, זה סגולה. שאל ליטאי, הוא אומר, זה בעיה. אז על פי ההקדמה. על פי ההקדמה שעשיתי לך עכשיו, הגמרא מספרת שיונתן בן עוזיאל, כל עוף שהיה עובר מעליו היה נשרף. פעם הגיע איזה ראשי באחד, לבית מדרש. אמרו לו, כבוד רב, לא נעים, על הכובע של ראשי ויונה. הורידה שם את אשר יצר. לא ידעתי שאני יותר מיונתן בן עוזיאל. אצלו כל עוף שעבר היה נשרף, אצלי עם הפחד היא עושה במכנסיים. בקיצור, כשחסיד קורא את הגמורה, שכל עוף שהיה עובר היה נשרף, אומר, וואו, איזה קדושה. ליטאי אומר, רגע, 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 מה עם צער בעל החיים? ספרדים הרבה אחדו שטויות, מריח על האש. יש מנגל, אחי ורעי. הזרימה של אחינו הספרדים. רבותיי, שימו לב טוב. אני ממשיך. אז אני באמצע ג'יגה, משהו שאני יכול להמשיך לדבור שאחרי הנומי למלך. היי, רבה רונחתה, רבה רונחתה. אני רבה רונחתה. אם יהודי עושה בבני ברק עבירה, יש עליו פצ'קיביל, אתם מכירים שהם מוציאים השגחה בבני ברק לאיזה חנות? אתה בטוח שהוא נהיה אפיקורס. רבו ישי, הוסרה השגחה! ידע ציבור ויזהר! אתה הולך לחנות, אתה בטוח שהוא, אתה בטח תראה איזה מישהו עם רובה, אתה יודע, ותמונה של ליברמן מאחורה. ויש לו ילד עם כיפה של בנט. אתה רואה שבסך הכל הוא עבר מלנדאו לשייריס. וואלה, בסיום יוסף רחמון הניסן. אתה מבין מה קורה פה? הוא שרק, ידע הציבור ויזהר! מה ייזהר? תהיה גבר, תרשום, הוא עבר לשייריס, הוא עבר לבית יוסף, הוא עבר לרב מחפות, תרשום! מה? עוד נעשה לו פרסיימס? אל תעשה פרסומת, אל תערוג אותו, אחי. ידע הציבור ויזהר. וואי, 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 וואי. רבותיי, זה היום הנורא. תדעו לכם, גם בהלכה, יש אנשים שאתה, הוא פוסק, הוא יצא לו משהו בסוגיה, זהו, אין מי יחלוק עליו, כאילו. כי
כאילו, ומי שלא מסובר כמורו, אז נגמר את זה. וואו, וואו, זה פחד פחדים. כאילו, כל העולם לא נברא אלה בשבילי כפשוטו. אתה תעשה שבילי, שביל, משהו גורזיני. לא, תת השבילי, כל זה שבילי. צעז השבילי. אני חוזר עכשיו, אחרי זה. אבל מי שעושה פה בלגן, מסכן, הוסרה השגחה, תראה, ידע. אם אדם עשה איזה משהו, ולא הלך לבייס דין ולא שמע לבייס דין, דוגמה. וואי, וואי, וואי. בצדק, הגמרא אומרת שמי שלא שומר לבייס דין לא יצא ידינה, מותר לפרסם אותו, הגמרא אומרת שבמועד קטן ט"ז עמוד א', להחרים נכסיו וכולי. מכאן לומדים שהפקר בדין הפקר. חביבי, פה בבני ברק אתה עושה, פה בבני ברק אתה עושה, הכולו בשורה, מחר אתה מקבל חביבי, פשקביל. יוסף הצדיק במצרים, חבר'ה, לא פשקביל. בואו נתן לו דוגמה קטנה, אתם יודעים, יש בבני ברק, בלילה, בלילות, פתאום אתה רואה רכב ליד עץ, ואתה רואה שם חלליות. פתאום אתה רואה איזה אחד עם סמארטפון, שהוא רצה לברוח מכל ה... זה מטרותך. הוא ברח לגני רשועה, זהו, ויגלוש. ויקר גלש שם גלש, פתן לך עליו רוח הקליפה, גולש חביבי, עד כי יבוא, כי לא יבוא שהיא לא בשבילו חסרה. בואי סי, למה? יש לך עומס לגלוש בבני ברק. כל ילד שעובר, שייגת! טרייף, חזיר! עד כאן. היה אצלנו בחור ליד המקווה שמכר תפוחים של היתר מכירה. אתם יודעים מה עשו לו? אתם יודעים מה עשו לו? יותר עצי שלטיים, יותר מכירה. הכרים אותו לגמרי. מה זה? מי שקונה שם מסייע בעדו ואוויר. אל תקנה גם תמר, שמה התמר נגע בתפוח. ומיזהר, לא נשתות מהקשית, אולי עשה קש מהמקל של התפוח. עד כאן. סגור? המחשה ברורה. אין יותר ברור מזה, חבר'ה. יוסף במצרים יכול לעשות מה בא לו. מכירים את השבבליקים? אני עושה מה בא לי, זה אני, סאו, כפו, זה אני, ככה, מה בא לי, לך, ככה, לך, כן, אני, בואו, סאו. זה נפשי. הם מוכרים ברווחה, החבר'ה האלה. יש להם תואר ממם, גם מפגר, גם טומטם. אני ככה, ככה, כן, אני ככה. זה נפשי עם כל הסעיפים. להמליץ לו ללכת לרווחה זה 100% דחות. יוסף במצרים יכל לעשות מה בא לו. שום פצ'קביל, לא ועדת הרבונים, לא הוסרה השגחה, לא רבנו סורוך, לא צטמא, לא גיבה, לא, אין. לא, לא ריח הניחויח של הבויש. ריח הניחויח. שאלה למי? זה שקיבל את הבויש או זה שעובר ליד בן אדם שם. זה הכי קירה. אין! עוד מעט כולם יהיו, חבר'ה, כולם, עוד מעט אנחנו בדרך כולם סאטמר, כן? שלא יהיה לכם הבנות. בקצב הזה של הממשלה, כולם סאטמר עוד מעט. גם שיפר. אני שם, אחי. אתה שנים סאטמר, ידוע. אתה לא מצביע. ואיך תצביע? אתה כל כבר מהר תגיד. וכל הקל ביאפ. אי אפשר לצביע. אתה פטור מעצמך. אף אחד לא רואה, שם נמדד האדם. רבו ישראל, יש בחורים בישיבה שכולם לידו הכל בסדר, מה קורה שהוא בחדר חדרים? מה קורה בבין הזמנים? מה קורה שהוא בא שבת חופשה? חדר שלו הפרטי? אתה יוסף הצדיק עכשיו.
שבת עשב הצדיק, ודע לך, מזה האדם נבנה! עכשיו, עכשיו, אחרי הנועם מלימנה שאמרתי, להבין תחתם ספר. רבה אומרת אומר, שלמה יוסף נפתח לו הים? רבה אומרת מחדד את זה, כתוב בזוהר, שלא כולם נקראים הצדיק. מי נקרא הצדיק? יוסף הצדיק. אומר הזוהר, למה נקרא צדיק? כי מי שעומד בניסיון נקרא צדיק. רבו ישראל, יוסף היחיד שעומד בניסיון? אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות. למה הוא נקרא אברהם אבינו ולא יוסף אברהם הצדיק? אומר הברון רטה, כי אברהם היה גדול הדור. אם הוא יעשה פדיחה, זה בושה בכל העולם. יצחק יעשה עבירה, זה בושה. יעקב, זה בושה! היה להם שם. יוסף יכל לעשות מה בא לו. מי שעומד בניסיון, אומר הברון רטה, בחדרי חדרים! זה היה מאוד, וינוס, בלב הינוס. אומר, הים, הוא נסתר. אתם יודעים רבותיי, יש עולם בים. מה שיש בים, שם יש בים. יש עולם, הים הוא נסתר. כתוב במדרש שהתשובה זה כמו ים. עומק, עומק, הכל נסתר שם. לכן שיוסף הצדיק, הניסיון היה נסתר, לכן הים שהוא נסתר נפקע, אומר רבה מול רטה. רב שיהו, שמעת נכון? רבה מול רטה. עכשיו תראו, אחרי הנועם מלימלך, אני מסיים, זהו, זה, עד אחד וחצי. בסדר, סגור, עד אחד וחצי. זהו, חתם ספר נועם מלימלך, מה שהבטחתי לכם זה שהשבוע הבא בלי לדעת, במהלך השני. תזכירו לי במהלך השני, תזכירו לי משהו על מחילה, מחילות. תזכירו לי. לא, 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 זה לא צריך להיות על שבע. רבי, תשמעו טוב. מה אמר נועם מלימלך? שיוסף הצדיק הגיע לקדושת האוזניים, שיהודה חושב שהוא מלך גוי, והוא כנגד פרעה בקליפה. מה אומר השפת אמת? יוסף הצדיק גילה כזו דרגה, עילאית של מחילה, יישר כוח ששיברתם, שיש דרגות של אמונה. אומר החתם סופר שהוא אמר להם, אני יוסף, פרעה דבי חי. אומר, וואו! אולי אומר משהו, אולי אומר משהו בחידוד קטן. כתוב שהוא אמר להם, תגידו לאבי שיבוא, יבוא, שסמני אלוהים לאדון בכל מצרים. ראיתי אחד ההסברים, אני לא זוכר, אחד מספרי החסידות. הוא אומר, שתגידו לאבא, שסמני אלוהים לאדון מכל מצרים, שאף על פי שהוא פוחד מגיא ומכבוד, אני הגעתי לדרגה שאני לא פוחד מכבוד. סמני אדון לכל מצרים, ואני עדיין הבן שלו אוהב אותו, לא עושה לי כלום הכבוד, שום דבר. סבא צדיק, צדיק תמים, צדיק אורגינל. עכשיו נביא את החתם סופר. אבל אני יוסף, יא, אתה יוסף? איך זה יכול להיות שבן אדם שנים נמצא במצרים ובכזאת קדושה כפי המדבר עליכם? אמר למה אתם שואלים למה אני קדוש? הרי זרקתם אותי למצרים, יש לכם טעות. זה לא אשר זרקתם, אלא בגלל שזרקתם הגעתי לקדושה הזאת. אני יוסף עריכם, למה? אשר מכרתם אותי מצרים, אומר אתה בסדר, בגלל שמכרתם אותי מצרים, אני הייתי עשב הצדיק בזו דרגה. הניסיונות, האנה עבדה, שהאבדה נשבר, האנה נשבר בעבדה, בגלל שמכרתם אותי מצרים, לכן יצאתי בכזו דרגה. הבנו רבו ישראל? רק דבר אחד, יש לי עוד ארבע דקות. אז אני אקצר את מה שאני רוצה להגיד. אחרי שזה קרה, אשר יישר כוח. יש בזה משהו, מה שאתה אומר, אנחנו נדבר על זה. זה טוב, מה טוב. עכשיו שומע, אולי, אולי החלק... לא, כן, נמצא, אני אומר את זה הרבה... כן, אולי ארבע דקות האלה, יתנו לך עוד משהו. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה, שמעלה לך את זה, עשי בקצרה. כתוב שכנגד עשרת השבטים, היו עשרה הרוגי. למה? מה אמר להם? אני יוסף אחיכם, שלא אתם שלחתים אותי, האלוהים, למחיה, אל תעצבו, אל תרגזו בדרך. מה זה אל תרגזו בדרך? אל תפסו פסיעה גסה. אתה אומר, טוב, חכה, זה רבי שפיינשטיין לכאורה. אל תפסו פסיעה גסה. למה יעקב לא אמר להם לא לפסוע פסיעה גסה? אחד ההסברים היפים, כתוב שאדם לא יפסע פסיעה גסה. כי פסיעה גסה לוקחת אחד מ-500 מאור עיניו של האדם. אבל מתי זה חוזר? אומרת, מה באירובין דף? שמחת בידור הזה. שמעדר בקידוש את הבשים ש... זאת אומרת, לא יפסע פסיעה גסה, שלפסיעה גסה לוקחת אחד מחמש מאות מאור עיניו של אדם. ומתי זה חוזר? מתי זה חוזר? זה חוזר בקידוש של שבס. גם בירובן, גם בירובן, זה גם בירובן לפיה. זה חוזר בקידוש של ערב שבס. איך אומרת הגמרא?
אבל הם שמכרו אותו, הם קיבלו על עצמם. אז מה השאלה, למה יעקב לא אמר להם? תשובה היא, שהם מכרו אותו, הם קיבלו על עצמם שלא שותים יין. ולכן אין מה לצוות, כי הם לא פסו פסיעה גסה, כי אין להם את התקנה של היין. אבל עכשיו, אחרי שהם ראו את יוסף, הם יכולים לשתות יין, ואז יכול להיות שהם יסמכו על זה, וילכו פסיעה גסה, ולשתי יין, אמרו, לא חבר'ה, לא, לא, לא נכתחילה, רק בדיאבד, אם אדם פסה, יש לו יין, אבל אל תרגזו בדר, אל תפסו פסיעה גסה. בואי סי. הנה, אוהב אתה מחל להם, אומר רב משה פיינשטיין, הוא לא מחל להם. נשאר לי שתי דקות, אני אעשה את זה בשתיים, שתי דקות וחצי. חיפשתי בכל הפרשה, אין מחול, אומר רב משה פיינשטיין. והוא לומד מזה גם דין, ליום הכיפורים. כשאתה עכשיו מבקש מחילה מיום הכיפורים בן אדם, צריך שיגיד את המילה מחול. לא יגיד לך, שמע, הכל בסדר, אחי. כל טוב. כל טוב. כאילו, חכה. שיגיד מחול. מחול, ואז אתה יכול להתרגוע, עשה גם לחול. אבל כל הזמן שהוא לא אומר מחול, אחי, אתה עדיין בשבלול. עד כאן. למה הוא לא מחל? אני יוסף, עוד אבי חי. אותה תשמעו פשט, אמר רם שפירא מלובלין, זכותו דגן על כל ישראל למלך, צדיק יסוד עולם, מעמיד תורה, מרביץ תורה. נפטר בגיל 47, אבל תראה מה, כל העולם עומד על מרם שפירא מלובלין. כמה שיעורים, זכותו על מרם שפירא מלובלין. הוא אמר להם, חבר'ה, אתם יודעים, אתם עשיתם לי רע מאוד. שזרקתם אותי מצרים לא נורא, אבל יש בעיה אחת. שמתם לב, שאתם כל הזמן אמרתם, עבדך אבינו, עבדך אבינו, עבדך אבינו, עבדך אבינו. ואתם יודעים מה? זה לא כזה שרף לי בלב שאמרתם את זה. התקררתי בקרבה לאבא שלימד אותי תורה. הורדתם לי את החום, את היידישקייט הורדתם לי. אמר, עוד אבי חי, אני יוסף, תראו, דיברתם אבי, עבדך אבי, ואין לי את החום הורדתם לי את הברן, הורדתם לחום. לקחתם לי את החברותה, את החום של החברותה, ניתקתם אותי מהתרש של אבא, מהאהבה, הוא נתן לי את כל החיים שלו, אבא הזה. למדתי לי תורה, כי בין זקונים הוא לא, כל מה שלמד בשם ועבר, העביר לו. הכל נתן לי, ואני הייתי קר. עוד אבי חי, לא מוכל לכם. רבי ישראל, הוא לא מחל להם. למחול על הפסד ברוחני, על זה שנחשים והקרבים במצרים, העלו אותי בדרגה, אבל תכלס, לקחתם לי את החברוסה, לקחתם לי את התיר, לקחתם לי את הרוחניות. הורדתם לי את היראת שמיים בדרגות של יוסף הצדיק. רבותיי היקרים, ופה אני רק רוצה להגיד. תדעו לכם, בחור שמביא לבחור אחר לראות איזה מכשיר, מראה לו איזה סמארטפון, תדע לך, אין לך על זה מכילה, אתה מקרר את הבן אדם. אדם שהרי נופל בסמארטפון ואתה מפיל אחרים בגלל שאתה מסכן, אתה רוצה שיהיה לך חברים למסכנות, כי זה לא נובע אצלך מאיזה משהו, אין לך כלום, הרי אדם בחור, רוב הבחורים אלה אין להם כלום, דבר, בחור שיש לו מצב, בחור שיש לו משהו מעצמו, יש לו תוכן, הוא לא הולך למכשירים כאלה. מי הולך לזה? הם טומטמים, סליחה שאני ככה מדבר. מי מחייך לעצמו? מי, זה בן אדם נורמלי חייך לעצמו? מי, זה נראה לכם בן אדם נורמלי? בן אדם שמאופס בדעות שלו? זה אנשים שלא להם צעצועים בילדות. סבלו. הם מוח ריק, אין עירורי עבירה מגיעים לאדם אלא למוח שפנוי מהחוכמה, נקודה סטופ. נפילות יש לכולם, אני מדבר על אלה הסמארטפוניסטים. מי לוקח את זה? אז הוא מסכן, הוא לא רוצה להישאר לבד. למה שאני לבד אבל וכולם נורמלים? אז נאבל עוד כמה אבלים. תדעו לכם רבו ישראל. מי שעושה את זה אוטומטית, מה קורה? בואי סי, תשתכלו, מי שיש לו סמארטפון, עזוב עכשיו שמירת העיניים ושמירת העיניים. זה פשיטה. יורד כל החום. כמה סמארטפוניסטים אתם מכירים שיודעים מה זה שבס? שיודעים מה זה שירי שבס, שיש להם סוכת זמרה בקולי קולות, שיש להם 18 שיודעים באצילות, שהתורה שלהם בהירה וטובה והלימוד שלהם מונח טוב. כמה כאלה אתם מכירים? כמה? זה מוריד בחום. דבר ראשון זה מוריד את היידישקייט, מוריד את האבי, העוד אבי חי, זה מוריד את החי אנוכי מבקש, את הפריים, את מוריד את כל האש! אבו יסי, על זה אין מחילה, על היובס הזה שיבשת את הבחור, על זה אין מחילה, חילה לא מחלה. אבו יסי, יש רכוח על הקשבת המתוקים בדבר שונה וצופים, שנזכה בסייבת נשמע כולנו, נתקדש ונתאר, ללמוד ולמד שמור ולעשות כמה הודעות, התיש יהיה רגיל ותרשם שבת רגיל, התיש בשעה 9 בפתח הדביר, הברבנר לבי 8. יש גם שיעור נשים, מי שרוצה לשלוח במוצאי שבת, בסייעתא דשמיא, ויום שלישי שיעור על שבס, כמו שאמרנו, גם בעזר השם יתברך. יהיה בשובבים, רבו ישראל, עוד מילה אחת, בשובבים, ימי השובבים,
כנראה בחטא בשבט, אני מכיר אתכם מעכשיו, תהיה נסיעה רצינית לצפון, עם מאתכם מהבוקר עד ערב, עם הרבה, לא, לא, יום חול בשבועים, יום חטא, חטא בשבט, כמובן, מי שבא, כמה זה עולה? עכשיו אתם מארגנים, לא יודע כאילו, הרי אני רק ערב שם, כאילו, אני בסך הכל רק מארגן את זה. בקיצור, איזה אוטובוס, כלום הזה, זה היה כאן אוטובוס, ועזר השם, דבר עוד, דבר שלכם בשבט, אבל תרגלו שבשבועים יש לנו נסיעה, אבל לא על חשבון הסדוקים, חבר'ה, שמי שבישיבה מקבידים כמו שצריך, שלא יבוא. שבת יהיה גם שבת בסיעת, נשמע, עובדים על זה בעזר השם. יש אומרים שגם שבת יהיה עוד יומיים, אז כאילו עובדים על זה, כאילו. אבל משהו שצריך להודיע, שלא ידעתי, רבי חנניה, בבקשה, מרצה, הקדוש ברוך הוא, כל הזדקות ישראל, וכך, ירבה.